האם העברנו 5 דקות? אתם רוצים להעביר 5 דקות? כרגע תור של מידנייט. מידנייט כאילו אף אחד לא אומר לו את הפריט מידע היא תמשיך לקבור לאט. אני אומר בקול רם, אני מנסה לדבר איתו. מידנייט מצביעה עם היד ועושה לי כאילו בבקשה, הוא שומע, מה אתה רוצה ממני? שלא תגיד שאתה לא יודע שאני אנסה איתו תקשור. לא, כאילו אין לי בעיה שתדבר איתו, כאילו היא לא מבין, לא מבין מה הבעיה שתדבר איתו ושאני אמשיך למנות בחול. זה יכול להיראות עוין, אז בוא נעשה, תני לי שתי דקה בלי. מה זה, בואו שזה לא עוין לקבור מישהו חי. חצי דקה. 30 שניות. מידן מתיישבת 29 שניות, אני אלארד 6 שניות. מידן מתיישבת בישיבה מזרחית, נראית מעוצבנת ועושה קולות של חתול. אוקיי, זה מה שמידנית עושה. אירן, אתה יכול להוריד את הסאונד בבקשה ברול 20? אני חושב שהוא עושה לי בעיות מסיבה לא ברורה. תנסה להוריד את הווליום, סליחה, למינימום. כן, אתה יכול לשלוט בזה אצלך. יש את הטאב של הג'וק בוק ברול 20. אני תמיד משתדל לשים את זה במינימום שעדיין שומעים משהו. לא, יותר נכון במייסט. בסטינגס. בסטינגס יש לך... עשיתי, דן. אוקיי. צל בינתיים בתוך הבור אוכל או גוד בריז. קייר עושה משהו בזמן הזה? רדי אקשן, או פשוט מספים רדי אקשן לאלדד בלאסט מתי שמשהו יקרה. הוא שם את העכבר על הכפתור של הרדי אקשן והלך מהמחשב? בדיוק. עכשיו בעיקרון, עניינים משתמשים, קרב, בלאגן, אלדד בלאסט. אם זה פוקר, אז קיירו בעצם עושה צ'ק. כן. אני רואה את אברות מסתכל, קיירו מחזיק את האנרגיה ביד שלו. היי, עשינו את זה לבית ספר לקוסמים. כן, כזה. אז מה אברות רוצה לעשות? לוקח את החוט, טוב, תקשיב, ידידי הטוב. עברנו כמה דקות שהצעקנו לך קצת, אבל בוא נהיה רצינים. בוא נדבר ברצינות. מה הסיכויים שלך לצאת מפה חי אם תלחם בנו? אני לא מעריך שטובים. אתה יכול להגיד, אני עדיין אנסה. האם זה ישתלם לך? האם זה הדרך הנכונה לעבוד על זה? לא. החבר'ה האחרים עשו הימור והם הצליחו. אבל אתה עוד יכול, אם אתה תישאר בחיים, אתה יכול להמשיך להמר. אם אנחנו נהרוג אותך, אז לא. אנחנו רוצים את הכתר. תן לנו אותו, ואתה לא מפריע לי יותר. אני מבין שאני פה באיזושהי בעיה קטנה, ובוא רק נגיד שהדרך הרגילה שלי לצאת ממצבים מעצבנים כאלו לא עובדת כרגע, אז תפסיקו עם המפלי אבנים האלו, תבטל את הכדור הזה, ואז תסביר לי לאיזה כתר אתה מתכוון, ואז נוכל להתקדם. שאלה, אנחנו עדיין בתקשורת מוחית. אני מרגיש כאילו אברוס הכין נאום. אז כולנו שמענו את זה. פה זה נגמר. לא, הוא אמר את זה, הוא אמר את זה, הוא השתמש במסאג', לא? כן, הוא השתמש במסאג'. רק אם אברוס בוחר לשדר, אתה שומע. כן, אני רוצה לשדר כי אני רוצה ש... אוקיי, אז אני משדר, לך בראש, תגיד לו הכתר שהוא הבטיח לנו, אם נעשה את מה שהוא רצה, שלא ישחק אותה טיפש. אוקיי, תור שנייה. כאילו, אני אשמח לשמוע תגובות מהאנשים בתורה. אבל אנחנו עכשיו עם שיר. שיר שואלת שנייה בראש, רגע, אז לשכנע אותם לבוא איתי, או לפחות להביא מישהו שיראה את המצב ואז ידווח להם או לא? לפי מה שהבנתי, את לא הצלחת בזה בפעם הקודמת שניסית. אם לא הצלחת, אז אנחנו כבר מעדיפים שאתה... הם אמרו לי?
הם אמרו שהם עצמם לא יבואו, אולי אני יכול לשכנע אותם להביא אחד מהעובדים שלהם? נביא את הראש שלו. זה מיותר. נביא את הראש שלו וזהו, תחזרי. טוב, אז שיר פונה אליהן, אומרת, טוב, חבל שלא רציתם לבוא לטיול, אנחנו נביא לכם את הראש מקסימום. ביי. ברגע ששיר מסתובבת, היא רואה שיש הפרעה מתחת למים מאחוריה, וזה פחות או יותר, היא קולטת את זה בשנייה לפני שזה קורה, כשפשוט משהו ארוך ועם בנה עצמות מטריד פשוט מזנק מהמים לכיוונה, וזה נראה ככה. ופחות ברגע שהוא, ברגע שהדבר הזה פשוט יוצא מהמים, היא שומעת מאחוריה מכיוון המצוק את הנהגה צועקת, אקסטרלי! לא. ואת רואה, הדבר הזה פשוט עוצר מולה כזה עם הפה פעור. הדבר הזה הוא נהיה כמו נחש, כמו נהגה עם כזה פרצוף וכלוב צלעות, אבל זה רק עצמות. וזה עוצר ככה עם הפה פעור. משהו כמו 2 מטר משיר כזה. שיר מלטפת את העצמות שבין הנחיריים ככה, עם היד? הדבר הזה מתנער וצולל חזרה לתוך המים. שיר צריכה לעשות בו כמו ב-Train Your Dragon. כן, היא כזה סנאפ כזה, לא? כמו שעושים לחשים קטנים, והיא מתחילה בשיא המהירות לזוז חזרה. זה יהיה דש. עידן, איבדתי מצלמה? לא חדש. אני יכול להחזיר את המצלמה, אבל כשזה יתחיל להיות מקוטע שוב, אז אני אצטרך להוריד אותו שוב. אוקיי. I'm sorry. אבל, אני עובר דירה בקרוב, ואז יהיה לי אינטרנט נורמלי. ייי! או, בשעה טובה. כן, תראו. אריזות. אריזות, אריזות. יפה. אני מעדיף את השירות שבו אתה משלם לכמה רוסים באים לך ביום אחד, הורסים את הבית, מעבירים אותו, פורקים אותו. כן, זה בפני עצמו ל-6,000 שקל. והבעיה שזה עולה כסף. זה לא עולה כל כך הרבה. אוקיי. כן. לענייננו. מידנייט פונה לכדור, וזה טלפתי, לא טלפתי, צועקת לכיוונו. שאלה לי לך, אתה שלו? אין שום תשובה. הוא לא צ'לו, הוא סלט. לא, לא, זה שהיה בתוך הצ'לו. אני אמורה לזהות אותו, נגיד. כאילו, חיינו ביחד הרבה זמן, לא? לא, זה לא אותו אחד. אתה רוצה להיות צ'לו? אדון שלי יחזור, אני צריך לדעת. אלו. אברוס שומע בראש שלו, מה היא מדברת? אברוס לא נמצא. אתם בנים האלה, היה לי צ'לו עם סלט בפנים, ואתם בנים האלה שחררו את הסלט, והוא התפזר all over the place, ועכשיו אני צריכה סלט בתוך הצ'לו, לפני שאדון שלי יחזור. אתה רוצה להיות אולי הסלט בתוך הצ'לו? אין שום תגובה לזה. אין בעיה, אני מתחילה להחזיר את האדמה עוד פעם. אני מניח שצל וקיירו ממשיכים עם הסם. נראה לי, אני אסגור את הדבר הזה בינתיים. רוצה להגיד משהו. צל רוצה להגיד, כמו, הסלט הזה, ממש ממש טעים. אתה לא יכול סלט? אם אתה יכול סלט כלשהו, זה סלט פירות. לא, סלט ירוק. עם מלא עלים שם. אני זוכר, בתקופה של 3.5, שהיה לדרואיד, לא רק בריז, היה לו צובלים, כל מיני גרסאות נוספות ללחש הזה, שזה היה ממש נחמד. גרסאות מוזרות. טוב. פלוטי נפש. אם תגיד לכם בראש, לנחשים, לנגות, יש נפח עצם חמוד ענק בתוך בריכת המים ליד הבית שלהם, הוא יכול לעוף באוויר, או רק לקפוץ מאוד גבוה, או שהוא מאוד מאוד ארוך. שיר, את יודעת שאני מפגרת? אבל הנחש הזה באמת קיים. זה לא... איזה שיר מנסה לכתוב שיר? זה לא פוסל את הטיעון הקודם? שתכתוב הייקו. אני כל הזמן שוכח את הכללים של הייקו. 5/5.
זה הנפטר הוורוץ, נכון? נחש, או שהוא מאוד ארוך, או שהוא עשוי מעצמות, יש להם סוג של נחש כזה. אם אני אטיל Enhance Ability על Wisdom, זה יעזור להם לכתוב שירים או Intelligence? אני חושב שזה Intelligence. קריזמה. הנה, יש לי. ריחה עתיקה, נחשה בקופצת, אצל מים נשמע. למה אני לא יכול לראות בו? זה היה נחמד האמת, אני מאשר את זה. טוב, אני מניח שאלמנטיים יכול לקדם את שיר חזרה אליהם בחצי דקה שתידרש לה? כן. תגיד לי כמה עוד גודבריז אכלתי. בחצי דקה זה 30 שניות, זה 5 ראונדים. כן. ערן, אני... מישהו רושם איפשהו? רשום איפשהו כמה יש? אני נתתי לך 120 ואתה אמור להוריד מתישהו 64 מהם, אז אתה עושה את החשבון שתצייר. סבבה, אין בעיה. אוקיי. סולי בצ'רלי. אני די צריך את אלון פה בשביל זה. נכון. So, how are things? אני... אילן, תעשה טובה. אני אחליף את אלון. איפה הקטן? בסוף נגלה שהוא פשוט רוצה להחליף את הקטר. טוב, אני צריך לומר את זה גם כשאלון פה, אבל שיר בעיקרון תגיד לכם, טוב, אני רק עוד רוצות את הראש, אם מישהו דיבר איתו כבר, אבל זה כשאלון יהיה פה. אז אני אחזור את זה אחר כך. אם שיר אומרת את זה, אז זה מנה. אתה צריך את הראש שלך? אם צריך את הראש? שלא. את הראש שלו, אני צריך אותו מקובר. רוב היצורים החיים צריכים אותם. אתה לא ענית על השאלה. למה? אתה לא מכיר את סיפור הילדים על ההיידרה שקשורה מתחת למסעדה? ואז מוציאים לכל פעם את הראש? היא עדיין צריכה את הראש שלה. אם אתה מוריד להידרה את כל הראשים, זה לא טוב. לא ידעתי את זה, תודה שאתה מספר לי. כן, אף פעם אל תורידו להידרה את כל הראשים. נראה לי שעברנו... שדי גילינו את זה בעצמנו היום. אני מצטערת על ההידרה שלך. איפה מצאת ההידרה באמת? פה הביצה. הייתה פה הביצה, הידרה. שאלה יותר טובה, איך הילפת אותה? זה עניין ארוך ומסובך. anyway, אלון חזר. כן, אלון, שיר דקוס. בזמן שאברוס חשב לעצמה לומר, שיר הגיע ושאמרה בקול, שכולם שומעים, הנגות רוצות את הראש שלו, מישהו דיבר איתו כבר? וכן, אני מודע בזה שדיברת איתו כבר, זה פשוט. שנייה, חכו רגע, לפני הראש שלו. ואני אומר, אברוס, במחשבה מוחית, אז אתם גם שומעים, כשאתה עושה איתו עסקה, תגיד לו שישכנע אותך איך הוא ילף את ההידרה. מידנייט עונה לך, כשאתה עושה עסקה, תקרא את האותיות הקטנות שזה שד ולא דבל. מאיפה היא יודעת את זה? היא לא אמורה לדעת את זה. זה רץ בקבוצה כנראה. זה לא רץ בשום קבוצה ואף אחד לא יודע מזה כלום, שום דבר. היי, זה מידע שחשוב גם ככה לומר, בלי קשר לקיירו? ממש. בכל מקרה, תגיד לו שלמד אותך איך, שלמד אותנו איך הוא ילך. זה שיעור ראשון, the plain archaeology, never make deals with the devil. שיעור אחד א', אם אתה כן עושה את זה, make sure it's a devil. כן, למה, deals with demons נשמע הרבה יותר שימושי, כי הם שכחים מהעסקה לרוב. כן, אבל הם גם לא עומדים בעסקה ודוקים לך סכן פגר. בדיוק. בגלל זה שהעסקה תהיה שאתה תקבל משהו, תקבל תשלום מראש, חלקי לפחות. טוב, אז תצא עם התשלום, בלי לעשות. להגיד לו משהו, איזה יופי.
בוא נראה. טוב רגע, אני רוצה שכולם יהיו כאילו ביחד. אני אגיד לו שחכה שנייה, כי אני רוצה שכולם יתאספו פה. I'm not going anywhere. נהדר, אז הכל בסדר. טוב, אז יאללה, מתאספים כשהוא רוצה. מידנייט, אתם רגע, אני כן... לגבי מה שעידן אמר קודם, אני כן מתנצל מראש כי אני החלשתי את הווליום הכללי כדי שאני לא אדבר יותר מדי חזק, ולכן אני עלול להגביר את המוזיקה. אוקיי, מה ביקשת? מידנייט, אתה יכול בבקשה למלא את המים סביבו כדי שהוא... לא יהיה בתוך מים במקרה ונוציא אותו והוא עדיין יהיה אויל? ואיך את רוצה בדיוק שאני אעשה את זה? עם כל האדמה שאת מוציאה משם. גם ככה מזיזה פה אדמה כל היום, רק תנסה לבנות את המים בבקשה. וואלה, אתה חושב שקל להזיז כל האדמה הזאת? לא, אבל את יכולה, אני לא. אמינים בך. או שאם הוא כבר נמצא במים, תסגרי אותו בחומה של אבן מסביב, שהוא לא יוכל לברוח לתוך האגם עצמו. אני עובדת אך ורק בענייני בוץ. חול ואדמה, לא אבנים. אבנים זה תמחור אחר. אוקיי. תגידי אבנים. רן? כן. באיזשהו שלב אני אשאל אותך כמה זמן עבר, קרי כמה בריז אכלתי, עד אז אני אשכח מזה לעכשיו. כמה בריז יש? 120. בוא פשוט נראה איך הדבר הזה יתקדם, לא חושב שתהיה בעיה. אבל אני לא חושב שכדאי אבא שנתפסף במקום אחד למקרה שיש לו קסם AOE. אין בעיה, אני פשוט רוצה שכולנו נהיה באזור שעם הטווח שלנו, בוא נגיד את זה כך. סבבה. מידנייט, אני אתחיל לפרק אדמה מהקירות והתקרה, והיא מוציאה את האדמן טייט פיק. מידנייט צוחקת עליך. טוב, חבר'ה. כן. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים קודם כל את הכתר, ואנחנו רוצים את ההידרה, נכון? לא, אני רוצה גם את הדבר שהרגשתי שיש לו. אני לא יודעת מה זה. אני שולח לו הודעה. אוקיי, כמה אתה פנוי כרגע לשיחה עם שיר הנהדרת שלנו? לא, אבוס, לא. כמו שכבר אמרתי, אני לא נראה שאני הולך לשום מקום בזמן הקרוב. אוקיי, נהדר. אז תראה, באופן כללי, אחת ה... ואני מצביע על שיר, יש לה הרגשה כאילו אתה יודע או יש לך משהו שמאוד מאוד קשור אליה. לא שהוא כנראה רואה את זה, אבל הוא כנראה יכול להגיד לך, אתה יודע שאני לא רואה על מה אתה מצביע, הכל אני קבור בתוך כדור למים אחורים. הבחורה הבלונדינית. רגע. אתה אומר שיש לו קשר לשיר? האם אתה קרוב משפחה של שיר? לא, זה לא יכול להיות. קרוב משפחה היחיד שלי שהוא נראה שונה זה סבא שלי והיו לו כנפיים. אתה בטוח שהוא לא קרוב משפחה שלך? לא, אני לא חושבת. הוא לא נראה כמו סבא. אוקיי. ראיתי את סבא רק פעם אחת. אוקיי, בואו נתפקס חברים, אנחנו מבזבזים כאן זמן יקר. כל הכבוד לסבך. אוקיי. יש לך ידע מה זה יכול להיות? לא ספציפית. מה היא רוצה? טוב, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אז אוקיי, הכתר שאתה הבטחת לנו, ב' האנשים פה סקרנים איך הילפת את ההידרה, אז זה גם נושא שיחה. וכמו שאמרת, אתה לא הולך לשום מקום, תגיד לו, יש לו זמן. מה הזמן שהדבר הזה מחזיק? 10 דקות. אוקיי, זה לא החזיק כל כך הרבה זמן. כן, אז אנחנו, כן, אנחנו, אני צריך לשחרר אותו עוד מעט, התקווה שאני אעשה כאילו אני משחרר אותו והכל בסדר. טוב, נראה לי ש... אוקיי, כולם פה, כולם בסדר? אוקיי, כולם מוכנים לתקוף אם קורה משהו? כן, אני ממשיך ככה עם היד על המטה. למה לא שומעים עוד? סורי, עבר אמבולנס, השתקתי. שומעת רגע, שולפת את השרביט שלה?
שמקודם היא עזבה מהיד והתדלדל מהמגן, שהיא פחדה. היא אומרת, כן, רק תן לחזור לאיפה שעמדתי מקודם כדי שאני אתקע בקיר. אם הוא עוד פעם מפחיד אותי. כן? רגע, כמה זמן עבר? לא משנה כרגע. אז bring me to max, אני אגיד לכולם חכו עד אז. כמה זמן אתה צריך בשביל לאכול את כל למקסימום? 5 דקות. אנחנו מעבירים את זה? לא עבור בדיוק 5 דקות, אבל מה אתם עושים? מה אנחנו עושים? אז אני הולך לשחרר אותו. למה? כי אנחנו רוצים לנהל שיחה. וזה לא יחזיק מספיק זמן לשיחה שאנחנו רוצים. בכל מקרה הוא יודע, בכל מקרה אני אומר בכל, כן? אם הוא יודע שאם הוא יברח הוא מת, אז אני לא חושב שהוא יהיה מספיק טיפש. אוקיי. אבל מידנייט, תהיה מוכנה ויהפוך למשהו שיכול להסתדר במים? כנראה תהיה יחידה שתוכל להוציא אותו משם? אני, אתה לא תגיד, את לא תגיד לי מה לעשות. אני לא אומרת לך, אני מבקשת. אוקיי, אחת, שתיים, ושלוש. הכדור מתפוגג, אתם רואים את הרמות אבן שמידנייט ארמה נופלות ככה לתוך המים? מידנייט, אוקיי. תלד, אתה עדיין חי? ואז אתם רואים את הראש הספייני הזה יוצא גם מהמים, פחות רק הראש, ו... הוא מסתכל על כולכם, ואז עושה מין כזה, ואז כולכם שומעים בראש שלכם, אם תסלחו לי אני נוקט באמצעים האלו להגנתי האישית, ואז רואים כזה, זה הבהוב והוא נעלם. ואז אתם רואים ככה, את המים ככה זזים לכיוון החוף פה, ככה משהו זז בקו המים לכיוון החוף, והם ככה... אם סימנת משהו לא ראיתי כלום. ככה, מים חזזים לכיוון החוף ואז דורים ככה, מים ככה נפרדים ופשוט משהו כנראה יוצא החוצה ופחות משהו בלתי נראה, שדורים ככה לאט לאט מים ככה נטפטפים מה בלתי נראה עד שזה מפסיק והוא ממשיך עד שהוא אתם שומעים את הקול שלו מגיע מאיפשהו פה והוא אומר אני לא הבטחתי לכם שום כתר, אני אמרתי שאם תעשו מה שאני מבקש, אני אתן לכם את הרצועת ראש שיש לי. זו הכוונה בכתר. אתם לא רואים את זה, אבל אולי אברוס מרגיש את המבט הזה של שננעץ בו. טיפיתי ממישהו כזה להיות טיפה יותר אינטליגנטי. מידנייט עונה. אתה מצפה, יש לך ציפיות גבוהות מדי בחיים. אז ככה, הוא זז קצת, באיזשהו שלב שיר מרגישה אותו פשוט נושף לה על העורף, ואז הוא אומר, ומה בדיוק את חושבת שיש לי? אני אסביר לך מה הרגשתי ואז תקרא רגע את מה שאני חושבת והיא חושבת והיא מנסה לשחזר את התחושה שהיא הרגישה לי קודם חושבת חזק אני לא יודע היא ממש מתאמצת ככה היא כולה נראה דומה והיא מנסה ממש לחשוב חושבת חזק מאוד אני לא יודע למה את מתכוונת צל זורק על שיר גודברי ואומר לה או שאת רעבה או שאת צריכה לשירותים שלא תפגעי בעצמך שיר תקשיב אני מחפשת קרב ענקית שעשויה משמש של שנאה והרס וחורבן חרב ענקית? אין לי שום חרב ענקית זאת אומרת, יש את החרב שלי הוא ככה הוא שולף פשוט שמעת את השינק של החרב נשלפת והוא פשוט על הרצפה לידך מין כזה כשמשהו נתקע ברצפה ואז הוא עוזב את זה והחרב ככה מתגלה פשוט גרייט סורד די סטנדרטית היא מנסה לגעת בה להרגיש שהיא מחמה מאוד או לא לא זאת
שמתם לב שלכל הסלטים... היא לא נראית לי עשויה משמש כי עד שלי הייתה נשרפת. שמתם לב שכל הסלטים מגיעים עם חרב. ואז הוא אומר, דבר היחידי אחר שאולי יש לי זה. פשוט ככה, את שמעת אותו מתעסק עם החגורה שלו, ואז כזה משהו נשלף משם, והוא פשוט עוזב את זה, ופשוט מהאוויר מופיע משום מקום, פיגיון די פשוט, בנדן אור פשוט, פשוט ככה, פשינק, נופל בחול לרגליים שלך. היא יורדת מהמדתה, מרימה אותו ובוחנת אותו. אם יכול להיות דבר כזה, אני חושב שאני שומע הד כל הזמן או מעידן או מיואל. יואל. תדבר? הלו, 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 כן. יואל, זה אתה. אז אני לא יודע אם אפשר לתרגם את זה בדיוק, אבל זה כמו אהבה מבט ראשון רק עם חפץ. Like, this is the one. יותר טוב? This is the dagger you've been looking for. כן, קצת יותר טוב. All of your life you've been looking for this dagger. היא שולפת אותו, מניפה אותו קצת. אני לא יודעת, מה זה? את שולפת הפיגיון. שולפת הפיגיון. הוא נראה פיגיון די פשוט בהתחלה. את ככה מסתכלת עליו ביד שלך, ואז הידי שלו קצת מתארכת לאיזשהו שפיץ מכוער, והלאב שלו קצת מתארך וכאילו מגדל שפיצים, ונראה כאילו לאט לאט ככה משנה את הגוון שלו לשחור, כאילו עשוי מאובסידיאן, אני דן שומע את זה מיואל, ובאמת ככה הצלד אומר, אוקיי, הוא אף פעם לא עשה את זה קודם. יש לך צלנים בתוך אדם? מה זה? יש לך צללים זורמים בדם? אל מסתכל על עצמו. אז זה כנראה למה לך ליצא, ואז היא כזה עושה לעצמה חתך קטן ביד ומראה לו שלא מטפטף כלום. זה מה שקורה כשנמצאים יותר מדי זמן במישור הצללים. כן, את מנסה, הדבר הזה כנראה אם תגעי בו, זאת אומרת אם תנסי פשוט להקות בו קלות עם משהו, הוא יעשה באותו משהו הרבה חורים. את מעבירה אותו על היד שלך ושום דבר לא קורה. רגע, היא אומרת רגע, שולפת פיגיון אחר מהחגורה, דוקרת טיפה את היד, אומרת לו, אתה רואה שלא זורם דם? גלגל קופה ארבע. Cheer you are stupid. I second that. הנה, אתה רואה שלא זורם דם? כן, שני slashing damage. אתה רואה שלא זורם דם? זה מה שקורה במישור. באמת לא זורם דם? כן, זה אחד מהפיצ'רים שלו סורסרר. אתה יכול לקחת, יש להם קווירקים כאלה. אתה רואה שלא זורם דם? זה ממישור הצללים. זה מוזר. טוב. זה אומר שאתם תעזבו אותי בשקט עכשיו ותתנו לי לנסות... רק שנייה, קודם כל איפה הרצועת ראש? אוקיי. הוא תשים את השוב דפיפות בחול והוא עובר איפשהו ליד ליד מידה, את מרגישה פשוט נוכחות גדולה לידה ואז... צל רואה אותו אז צל רואה אותו צל יודע שהוא פה רגע, צל לא רואה אותו אבל יש לך בליינדסט, מראה לו את הפיגיון לא? לא, הפיגיון לא עליי כרגע הפיגיון זה ליואל עשה אטומנט היא לא אטונד אליו כרגע מישהו אטיונד כרגע לפיגיון? לא, אף אחד לא. אז אתם שומעים ככה תפיפות בחול עד שהוא נעצר פחות או יותר ליד מידנייט וצל ואז הקיר מתחיל לזוז. או, אני כן אטונד אליו, סליחה, אני ויתרתי על משהו אחר. טוב. אז הוא ככה, הקיר מתחיל לזוז כי הוא פשוט ככה דוחף את הקיר ומגלה אחד, אני חיפשתי פה ושתיים, הרסת את השלט שלי. נכון. אתה עושה לו. לא, הוספתי אותו מחדש, היה לי זמן. לפחות אתה ראה כתוב שם צל איי עיר. אופס. והוא נכנס ממה, ואתה אומר לך, יש פעם אמת ערימת מטבעות בקצה, והוא פשוט ככה חופר בקצת, ואז שולף משהו, שהופך להיות בלתי נראה כשהוא מחזיק אותו. ואז
הוא פשוט ניגש על קיירו שנכנס שם ופשוט שם לו את זה ביד. ודבר אחרון, כמה הייתי מעריך שיש ברמה הזאת? הרבה. ודבר אחרון רק, איך הילפת את ההידרה? It'll take me a month to explain. אני רק צריכה לומר, אתה יכול רק להיעלם לכמה שבועות מכאן כדי שנוכל להגיד לנהגות שברחת פשוט? יש בעיה קטנה עם הדבר הזה. אני לא יכול לעזוב את הקומה הזאת. יכולים לדאוג שאתה את הקומה הזאת? זה מי שמושך אותך בכוח. ודי הרגתם את כל המשרתים שלי. אז... לא נכון. אנחנו ראינו עוד כמה בצפון מערב. הרגנו את רובם. לא את כולם. נכון. אז אולי אני אצליח כנראה להישאר בלתי נראה. למרות שזה עדיין בעייתי. זה מחזיק הקשר. אם תרצה נוכל לנסות לתווך בשיחת שלום ביניכם. לא יודע אם הנהגות יסכימו לשלום פה. מי נתווך את השאלה ואני? אני מניח שאתם עוד ממשיכים להסתובב פה במבוך הזה, נכון? יפ. אם אתם מוצאים אבן שנראית כמו סוג של יהלום, רק שחור וקצת אחור, תביאו לי אותה. שיר מנסה לא לחשוב על משהו. אני אשאל אותך למה, דבר ראשון. דבר שני, מידנייט נכנסת לבור ויוצאת עם הצ'לו. אתה יכול לנסות להיכנס לפה? הוא מסתכל על הצ'לו שבמקרה הטוב הוא בגובה של בן אדם גבוה והוא בגודל של שני סוסים. היה שם קטלת לפני. תיאורטיקלי, אם אנחנו עושים עליו פולימורף, אני לא חושב שהקסם של הדבר הזה יותר עובד, זה סתם עכשיו חפץ, לא? אני די בטוח שהסלט עשה את הקסם ששינה את הצורה שלו, לא את של. אתה מוזמן להיכנס את שלו? אני אוותר לתענוג. למשהו אחר. בלתי נראה, אני בטוח שיש לך אמצעים. לא, לא יכול לעזוב את הקומה. זה יותר בעייתי ממה שאתה חושב. אברוס, מישהו השתמש באבן לומר לו שאסור לו. לא לחשוב על זה, שיר. לא לחשוב, לא לחשוב. כן. הוא לא יכול לעשות... לא יכול לעזוב את הקומה. אוקיי. אוקיי, אם אתה לא יכול להסביר לי, אולי רק תתן לי איזשהו רמז, האם נתת להידרה משהו לאכול, האם קבעת משהו בחוזה מחייב. בסדר? האם הילפת אותם כמו שמאלפים כלבים של מזל רע? מה? Bad Omen. Out of Pillowman. הכלבים שלי, לא ראית אותם מידנייט? אה נכון, לא ראית אותם. כן ראית אותם, אין מצב, אתה חושב שזה בהנדך בקרב שני. אה נכון, ראית את אחד מהכלבים שלי? לא, היא הייתה בחלק אחר מהמערה, היא לא ראתה אותם. צל חושב לכיוונו. צל חושב לכיוונו. תיאורטית, אתה כל כך חזק ויש לך כמעט כל מה שאתה רוצה, אתה צריך את הזהב הזה. בשביל לקנות דברים. ואני לא חושב שהוא צריך את הזהב הזה. הערך של זהב הוא בעיני החברה שמחליטה מה הערך שלו. מי אתה קונה דברים? זה נכון, אני מחליט שהוא חשוב מאוד. רגע. מי אתה קונה דברים? וכמה האבן הזו שווה לך? זאת שיכולה לשלוט בכל הרצון שלך. מה אתם רוצים תמורתם? כבר קיבלנו את כל הדברים שהוא רצינו. לא, לא, השאלה היא כמה זהב יש לו פה. זה לא משנה, הזהב הזה כבר שלנו. הזהב הזה שלנו. לא, הזהב הזה שלי. לא, הוא שלנו. אוקיי. רדו בתור שוד. אם... או בתור פיצוי על זה שתקפתם. אני יכול אתם תקפתם אותי. אם נביא לך את האבן, אתה תעזוב את המבוך? כן. השאלה אם תעזוב את המישור. יש לי שאלה, מישהו לקח את האבן ואמר לך תישאר בקומה הזאת? זה מה שקרה? כן, אבל אם שולטות בהם. כמה אבנים שולטות בהם?
כי יש אבנים כאלה בצבעים שולטות בסלט, כדי לגרום לסלט לעשות דברים. אני מעביר... כל אבן שחורה תעבוד עליך? אתה רוצה אבן שלו, שלו. אבן מאוד מסוימת. אבל האבן מאוד מסוימת שתעבוד עליך, תעבוד גם על אחיך, האפור? לא. אני מעביר בקשר המחשבתי... אוקיי, הצבעה זריזה. מי בעד פשוט לשלול את הזהב מכאן? ואתם קולטים שאני מצביע? אני מזכירה לך שהוא יודע שהוא יכול לקרוא את המחשבות שלנו, אבל... אני משדר לך, אתה טיפש? בכל מקרה, זה לא משנה, בכל מקרה. אם אתם לא רוצים, אז לא נעשה את זה, אבל אם אתם רוצים, אז למה לא... צל אומר לקיירו, קיירו, אני לא מתכוון להסתובב באמצע המבוך ופשוט לראות מה שאני רוצה ופשוט לעשות למישהו סטן ולקחת אותו. גם אם הוא עושה מזהב. באמת. אני אעשה איתכם עסקה מאוד פשוטה. תביאו לי את האבן הנכונה, אני אקח רק מה שאני יכול לסחוב עליי, ואני אלך מפה. אתה מאוד חזק, אתה יכול לסחוב מלא, זה לא הוגן. חבר'ה, זה הזהב שלו, האוסף שלי, בין פוטנטים, לא נגיד. אנחנו רוצים זהב, יואל. הוא סלט, הוא לא ראוי לזהב. אני לא מבינה למה בסלט יש אבנים. נתחיל עם זה. מילא תולעים, אבל למה אבנים? אולי סלט שיקסון רוצה לאכול ואז יש לו אבנים. אוקיי, אז רק שנייה, אז אני מבין שאתם לא זורמים כי אני פשוט לוקחת את זה עכשיו וזהו. כאילו, זה שוב לאור יום, צריך דבר כזה לעשות בעשרה. חוץ מזה שעכשיו כבר ערב ואין אור, אין אור יום במבוך. שוב לאור המערה. שיר, אני די בטוח שהחוקים שלנו לא תקפים לסלטים למיניהם. אוקיי, חוק סלקטיבי הוא דבר מאוד מאוד גזעני, אני רק אומרת. א', ב', גילם שנייה. יותר עניין של כבוד. ב', יש לו בעיה משותפת לנו. אני אומרת שהיא יבוא לעזור לנו עם הבעיה שלו, כי הוא לא יכול לעזוב את הקומה כרגע, ונשארו שני נגות ועוד נגה של whatever הדבר הזה, אולי שיבוא לעזור לנו לפתור את הבעיה ההיא. זה אחלה הצעה. רגע, אני פונה לסלט. תקשיב, אני אציג את זה במילים אחרות. בוא נתחלק בכל מה שיש לך, גם בזהב שלך, אבל גם בבעיות שלך. מה זאת אומרת? שאנחנו יחד איתך נלך 50-50 להרוג את הנגות, ואז יחד איתך נלך 50-50 לחלק את הזהב שלך. אבל אני רוצה לקחת את כל מה שנמצא אצל הנגות. אנחנו... כן, לא, זה לא הצרות שלו. הנגות אכן בעייתיות פה, ואם נטפל בהם, אז אני לא צריך לתת שום בעיה אחרת פה בקומה. ייקחו את כל מה שיש להם, וכבר נתתי לכם את מה שרציתי לתת לכם, אם תעשו את זה. אוקיי, אבל אנחנו עכשיו משנים את החוקים. אנחנו רוצים עם חלק מהזהב, בתמורה לעזור לך. מה הנטיות שלך בבקשה? שנייה, אני רוצה פרסטיטיזיישן. אני חושב שלא משנה מה זה כבר לאופל ליבל. זה לגמרי לאופל ליבל, זה אפילו לא לאופל. אני עושה... זה לא לאופל, זה פליין איבל. כן, אני חושב שקיירו הוא ניוטרל ליבל עכשיו. אני עושה פרסטיטיזיישן על המעיל של קיירו ומדליק אותו בקצת אש. בידו. קיירו לא מרגיש את... קיירו הוא... קיירו הוא דיבלינג, אבל כרגע המעיל כלובש. אוקיי, אני אשנה את הנטייה. כן, זה יותר מדי קל להידרדר לאופל. פרלי הזה, אתה הורג נקרומנצר אחד בבית שלו, והוא לא מגן על עצמו, ופתאום אתה הבד גאי. כן, אז אתם רוצים לעשות מזה ביג דיל? למה אתה חושב שאני מנסה לשחק את הדמות המאוד מוזרה שאני משחק? רגע, רגע. לון. אתה כבר הרגת פעם אחת הנקרומנצר שלך? לא. הרגתי סתם נקרומנצר, לא קשור לנקרומנצר. חברים, אנחנו פה בקבוצה, ולכן אם נחליט בתור קבוצה לעשות משהו, גם אם אני לא אוהבת אותו, אני אלך איתך. אוקיי, בסדר. אבל אני לא חושבת שאנחנו צריכים לשתול אותו אחרי שעשינו עסקה. אבל אני מוכנה להביא לו את האבן אך ורק אם הוא יבטיח לעזוב את המישור הזה ולא לחזור אליו. אני לא זוכר שבדיוק... שעשינו איתו עסקה, איזה עסקה בדיוק עשינו אותו? אם תביאו לי את האבן, אני פשוט אלך הביתה. ולא תחזור למישור הזה אף פעם?
אני לא יכול להבטיח את זה כי השפים מטורפים עושים שטויות, אבל אני אשתדל. אבל תחזור לבית שלך בהזדמנות הראשונה אם תגיע למישור הזה. רגע, סלט יקר, איך קוראים לך בבקשה? לא סלט. סלד. אנחנו קוראים לזה סלט. אני נקרא לך גריי. אתה סלט גריי. סלט אפור. לא, אבל זה לא סלט של דק. אבל לכל סלט יש שם. או סלט קיסרי, סלט תפוחי אדמה, סלט רוסי. אבל יואל, בוא נביא לערן לאן. הילדים פה קראו לי קוקס. והשם האמיתי שלך? הלאה, היית את זה? אתה לא יכול לבטא אותו. חומבך מחדש. אני יכול לבטא הרבה דברים. אז את הראש שלך אני לא אוסיף לאוסף שלי. אז יש לי שאלה אליך בבקשה. מי הקוסם שהביא אותך לפה? אליסטר. מי אתה חושב? לא, אני ציפיתי לתשובה, אני פשוט זה שאלה בהמשכים. אז הוא הביא לא רק אותך, הוא הביא גם את אחיך הקטנים, ואני מניח שהוא הביא גם את אחיך הגדולים. למה? אין לי מושג על מה אתה מדבר, אבל לא טרחתי לשאול אותו, כי הוא פשוט דוחף אנשים לאן שהוא רוצה ואומר להם מה לעשות. הוא בריון! זה נשמע כמו מנהל הזירה. מה דומה? רגע, יש לי שאלה, אז אתה אפקטיבית עבד? אני לא אוהב להשתמש במילה הזאת. אבל בואו נגיד שמרטף שלא מרצוני. אני מסתכל על מידנייט ואומר There's kinship here. אני מסתכלת עליך. פעם הבאה שאתה בקרב, אתה כזה ארנבת. מינה מסתכלת עליך במבט של really? you're that stupid? היא מסתכלת על מינה ואומרת כן, אבל יש סימן מזהה מיוחד לאבן שלך שנדע לזהות שהיא במיוחד שלך. כן, כתוב על כל אבן. לא, רגע, או שצריך על כל אבן לחזור לפה ולנסות להשתלט עליך כדי לבדוק. אין בדיוק מזהים לאבנים האלו. DM, אני רוצה לנצל קצת זמן ולעשות חיפוש חדרים סודיים בתוך החדר הסודי. אוקיי. אתה רוצה לגלגל? רגע, אז אנחנו מסכימים. כן, אני מגלגל. לבוא לעזור לו לחסל את הנגות. לקבל חלק מהזהב שלו. רגע, מה קורה בעצם עם הנגות? הם פשוט מחכים לנו עכשיו כאן בחוץ? לא, הם מחכות בשטח שלהם. רגע. אבל הן עדיין מאוד נחמדות אליי, אנחנו בטוחים שאנחנו רוצים לעשות להם משהו רע? כן! למה? ערן גלגלתי, ובתגובתי אליכם, אנחנו קבוצה, אבל יש פה איזשהו משקל של וטו פר בן אדם, ומידנייט קצת הטילה וטו לגבי הנערות. אוקיי, אז מידנייט רק... תראי למה את כל כך שונאת אותם לפני שנלך? מאותה סיבה שמחקנו את הכפר פה. אני לא אוהב את משעבדים. טוב, נו. את מי הכפר פה שיאבד? הם גזע שמשעבד. היא לא שאלה אותם אם הם הספיקו לשעבד מישהו. הם היו המשועבדים. לא, אתה לא מוצא עוד חדרים סודיים או דברים נסתרים פה. רגע, אני... עידן, אני שולח לך רגע הודעה. אוקיי, אז אנחנו מסכימים, נחסל את הנגות ביחד, נהדר. השאלה אם נעשה את זה היום או מחר בבוקר? מחר. זה היום. אנחנו יכולים לנסות לעשות את זה היום. פן וזווקה. לא, שלחתי בחדש. אתה כבר שם ליד. אני צריך לישון. כן, אני חושב שזה יהיה הכי טוב מחר, שכולם יהיו עם כוחות מלאים. אוקיי. אז קוקה,
אז מחר נלך ביחד. יש לך מקום טוב להביא לנו לישון בלילה? רצחתם את הכפר, אני מניח שהוא פנוי כרגע. אוקיי. אני בסדר עם לחכות יומיים, בזמן הזה נעלה לעיר. ננוח כמו בני אדם. אוקיי, אז אנחנו עולים ליום לעיר? אני לא מולד את הצורך לעלות לעיר, עם כל הכבוד. יש אנשים עם עיסוקים. יש לנו עיסוקים, אז פוקף, אתה תצליח להישאר פה בטוח כמה ימים לפני שנחזור ונעזור לך ונלך ביחד נגד המלך? אני מציע רק שמאוד תמהרו, אחרת הנהגות ישימו לב, ואז בלי כל העזרה שלקחתם, המצב שלי יותר גרוע. יום יומיים, מי ימצא אותך? תחבב את חדר סודי. חדר סודי, תתחבא בו. תמיד יכולים להעביר אותך לפורטל של האלפים. לא, אבל הוא כנראה ירוץ לך דרך, אם מישהו אמר לו לקומה. אם נצליח לקשור אותו בתוך משהו שהוא לא יכול לצאת ממנו ולשים אותו בקומה אחרת ואז לשחרר אותו כשנגיע כדי שהוא יוכל לעזור לנו, אז זה אולי יפעל. מי לא מצביע על ה... על הכלי נגינה, נו. תגיד, יש כאלה שאתה לא יכול לברוח ממנו שנוכל לשים אותך בו עד שנחזור כדי שתהיה בטוח? מעצר, כאילו מעצר מגן, איך אומרים את המילה הזו? פרוטקטיב קסטדי. לא יודע. איך אומרים את המילה הזו? התוכנית להגנת עדים או סלטים. כן, אנחנו רוצים לשים, אם כבר עדיף שלשים אותך במקום בטוח ואז נחזור לעזור. מידנד פונה לסלט. אתה צמחוני בטעות? איך אתם אומרים דבר, מישהו שאוכל כל דבר שבא ליד? אני זורק אליו גוד בריח. אוכל כל, אוכל כל. אני זורק אליו גוד בריח אחד. הוא לא עושה כלום, הוא פשוט פוגע לו ככה, הוא פשוט... לא, אל תבזבז גוד ברי טוב. אתה יודע איפה הוא נמצא, אז פשוט זורק את זה לכיוונו, ואתה רואה שכולם רואים שזה פוגע ככה במשהו בלתי נראה ונופל לך שלו. מידנאי מעריבה את הגוד ברי, דופקת מבט לצל וכזה. זה היחס? עכשיו תביא את כל הגוד ברי. לא, זה לא היה יחס, ניסיתי ליצור חבר, אוף. אני רוצה אבל שניים, אם אפשר בבקשה. פי שניים. תודה. אז אנחנו עולים לעיר, אתה תסתתר פה, אנחנו נחזור עוד כמה ימים כי אנחנו יכולים לסדר כמה דברים. ימים? אני לא רוצה להיות בחוץ ימים. זה מקום גדול בחוץ. אני אגיד לכם כזמן שאתם צריכים לדעת ש... אם לא תחזרו לפה מחר, יש סיכוי שדברים רעים יקרו פה. טוב, בואו נשען פה וזהו. טוב, נו, נעזור לך. מידי נותנת לו. מידנאייט נותנת לו את המבט של יילי, בוא נלך. טוב חבר'ה, אז בוא נעשה את זה מהר. טוב, בוא נעביר את הלילה, נסגור את הפינה הזאת ונמשיך, בסדר? יאללה. אוקיי. יאללה. שנים. יאללה, לישון. מידנאייט, את יכולה להטיל גוד בריז? בוא נראה כמה גוד בריז אני יכול להטיל. ונצטרך עוד אקסטרה שעה בבוקר כדי שצל יטיל את הדארק ויז'ן על מידנייט. אולי ווטר בריבינג או ווקינג יהיה יעיל, כי יש להם באמת נחש עצם ענקי שנמצא בתוך הבריכה הגדולה ליד הבית שלהם. כן, זה קטם הזה, אז... יואל? שנייה, אני בודק דברים. יואל? עוד מישהו רוצה לומר יואל? אינקאמינג 50 גודבריז. עוד מישהו רוצה לומר יואל? יואל! כשאתה מטיל את הבקתה, אתה מאפשר לו להיכנס? אוקיי, יש לי רעיון. אתה תשאר בתוך המערה עם הזהב שלך, אנחנו נבנה את הבקתה בכניסה, ככה אף אחד לא יכול להגיע אליך. אני מקפל את הבור. כן, זה רעיון טוב מידנאייט. כן, אני יודעת. ערן, האם אנחנו מגדירים את זה בתור הגיעה
בוקר, ליך שיגיע בוקר. רוצה לדעת אם לאפס כל מיני דברים. אתם זהו? סיימתם? הולכים לישון? זהו? כן. שיר עושה אטונמנט לפיגיון? כן, היא תורד... מידנייט בקשה? היא תוותר על הקלוק אוף... what it's name? אוף אלבנטיים. והיא כמובן מחזירה את הרוד אוף דפאק קיפר לקיירו. אוקיי. כן, תחזירו את החפצים חזרה. מה? אין לה מושג מה הפיגיון הזה עושה. היא תשאל את אברוס אם היא יכולה לתת עליו מבט אחד או שניים? ואני מעביר גם את ההדבנד לאברוס שהוא גם יעביר עליו מבט או שניים. אין בעיה, אין בעיה. אוקיי, אז מה שאברוס מגלה, אני חושב שהוא עושה קצת כמה תקסים של כמה דקות מה שכולם נחים הכי נמוך את ערב, ומתיד את אידנטיפיי. הרצועת ראש היא headband of intellect והיא נקראת אילומינה. יש פה משהו מיוחד? היא כנראה תדבר אליך. היא headband of intellect. יש לך... לחפצים הקסומים שאתם מוצאים יש שמות. אני מצליח להוסיף... אולי אני מצליח להוסיף קצת פלייבר, זה יכול להיות מעניין. אתה יכול לעשות את זה בתור friendly AI שהוא לא ב-100% תמונתי, אז הוא רק מסוגל לעזור, כמו תוכנת חיפוש סטייל גוגל? יש בפנים VI שיודעת את כל מה שאתה יודע ועונה לך כמו מתמטיקאי. לא, לא, רגע, רגע, יש לי רעיון. זה כמו התו הזה של וורד פאם, כזה, זה איך לי מי המסר, אחי? התו של וורד. רגע, זה נקרא, אם אברוס אולי שם את זה עליו? מחליף? אני מעביר את ה... נו, את ה... Ring of Spell Storing חזרה למידנייט. ואני מבקש חזרה את ה-Wonder Fireball. אני, ברשותכם, לא אתחיל עכשיו לשחק דמות נוספת, אז תרדו מהעניין של ה-VI. מבחינת מה שאברוס רואה, הפיגיון הזה הוא פלוס וואן דאגר. כמו פלוס וואן דאגר רגיל, זה לא נראה מיוחד כל כך, אבל אני יכול להמשיך לחקור את זה אם את רוצה. כן, תמשיך לחקור. רגע, מה קורה אם אני מחזיקה אותו ואתה בודק? והיא עושה לו, והיא מחזיקה אותו מתחילת האתון. תבדוק שוב הצורה הזו. צריך אטונמנט בשביל זה? כן. אם אתה... בשביל הדגר המסוים הזה כן? כן. אבל אם אתה עם אוסיפר אנד פלאס וואן דאגר פשוט. כן. בשביל... הוא יתפקד כפלאס וואן דאגר, אבל... אבל... את יודעת שהוא צריך אטונמנט. כן, כן. היא עושה לו... היא מתחילה לעשות אטונמנט. היא תגיד, תבדוק את זה בזמן שהוא אצלי. אז אני אתן לי שככה... שיר ככה מחזיקה את הפיגיון, ככה מנסה to project her mind, לתת לו לעשות מה שהוא עושה, ואז מין כזה איזשהו רוח בלתי נראית, ככה מעיפה לה את כל השיער ואת כל הבגדים, וכזה ככה אבל רק מבחינת הנקודת מבט שלה, ואת יודעת שהדבר הזה הוא יותר ממה שהוא נראה. טוב, נו, אני גם אביא לו את הבריכה של המלכה. היא משתמשת לו בתור ההקס בפעם שלה. אוקיי. אז כולם רשאים לעשות לונג רסט, ושיר עולה לדרגה 10. זה לא נכון, לא כולם רשאים, רק... אני לא רשאי. טוב, אז... אני לא רשאי, רן. אמרתי כולם רשאים. אני מצטבר, הרשאים היחידים זה קיירו ואברוס, אז אירן, אני אתקח את הפיט שמביא את האקסטרה מטה מג'יק כדי שאני אוכל לעשות פרפול ספל כבר. תזכיר לי בדיוק איך הוא מנוסח. רגע, אני אפתח את זה. וכבר כתבת אותו כפיט או משהו? לא, עדיין לא, כי לא תכננתי שתעלה אותי רמה. That was the whole point. אל תדאג קיירו, אתה הבא בתור. על מה אתה מדבר? אתה בוחר שתי מטה מג'יק מהאופציות של הסורסרר? שלחת את הטקסט כולו בצ'אט. אוקיי,
אוקיי. עד הצ'אט, אתה מעדיף. של רולטמנטי. בסדר. אוף, זה ארוך. בתור סורסורר, אני לא זוכר, אבל האם בסוף שלב אפשר לבחור עוד מטה מג'יק? כן, ברמה 10, עוד שתי רבות. אני חושב גם 17. רגע, סורסורר, פיצ'רס. One magic... לא, רגע. כן, 10 ו-17. אז אתה בקורא משתמש בזה כדי לעקוף את הדרישה הזאת וללמוד שניים עכשיו. כן. לא חשבתי על האינטרס הזאת, I might nerf it. כל מה שאני רוצה זה לקחת את הקרפוס פייל שצל יוכל לפעול בתוך ה-sickening radiance. אני לא חושב שזה עובד כמו שאתה חושב שזה עובד. למה? I do not think it means what you think it means. כי אתה משלם sorcery point על כל יצור, ואז היצור הזה מצליח בהצלה. נכון, הוא מצליח בהצלה. ואז בתור הבא הוא מגלגל שוב. נכון, אבל הוא מצליח פתאום בהצלה מהלחש. ואז בתור הבא הוא מגלגל שוב. והוא עדיין מצליח אוטומטית, כי השתמשתי בסורסרי פוינט שלי, אני משתמש בסורסרי פוינט שאני מטיל את הלחש, ואז בוחר מי יצליח אוטומטית בסייבינג תרו נגד הלחש הזה. לתור הזה או לתמיד? זהו, אני חושב שזה לתור אחד. לא מצוין לתור אחד, זה מצוין פשוט שהוא מצליח בהצלות נגד הלחש. שאלה של איך אתה מפרש את זה, כי זה קסם בטווח ארוך, אז האם קסם בטווח ארוך הוא ישקיע סורסור? תקרא לנו רגע את זה. When you cast a spell that forces another creature to make a saving throw, you can protect some of those creatures from the spell full force. To do so, you spend one sorcery point and choose a number of those creatures up to your charisma modifier. So, when you cast a spell. כן, and you choose a creature automatically succeed on its saving throws against the spell. זה אחרי נקודה, a chosen creature automatic succeed on its saving throw against the spell. לפי הקורבוק הרביעי, זאת אומרת ג'רמי קרופורד, careful spell is used the turn you cast the spell and is intended to affect saving throws made that turn. זה בשביל ה-fireball, זה הדברים האלו, זה לא מתמשך. אחרת, זה ממש חזק. כן. לא מגניב. וואנה, והוויזרדים, והאבוקיישן וויזרד מקבלים את זה חופשי. כי הם אבוקיישן ספשיאליסט. זה דאטה מג'יק. אני לא אוהב את זה. אז לחזתך אם אתה רוצה לקחת את זה או משהו אחר. לא, אני לא אקח את זה ככה, אני פשוט אקח רזילנט מסתם. וואו, שיר הולכת להיות חכמה? אז תעדכן גם את הדיספליי ניים. שיר הוא וויז, נוט סמארט. רגע, אולי באמת צריך לתת את זה של אינטלקט לשיר, זה יעזור הכי הרבה לקבוצה. זה יכול להיות מאוד מעניין. אנחנו מביאים לה את זה פתאום מכזה. ובכן, כבר קראתם את הקרח השלישי בסדרת הספרים של ברוטוס? שמעתי שזה מיוחד. אני תכף, למדת, בדיסנדנט אוף אוורנס יש דוגמה מאוד מגניבה של זה, שכשמגיעים לקנדל קיפ פוגשים אוג, שיושב שם עם משקפיים בפאב, ככה לבוש כזה מכופתר וקורא ספר פילוסופיה כלשהו. כי הוא הרג הפלינג שהיה לו את ה-Headband of Intellect, ואז החליט שהוא שם את זה, ואז he understood the error of his ways. נחמד, למה לא? גדול. אני חושב. ואז החליט להקדיש את החיים שלו ללמידה ולעשות טוב. יפה. איזה יז. כן, זה מגניב. טוב. רגע, אז מי לוקח את הדבר הזה באמת? לזמן הקרוב קיירו ביקש אותו, מאוחר יותר אנחנו נדבר על זה.
זה דורש attunement? כן, כמובן. תהיה את עצמי. זה האמת, יש מצב שאני בכלל לא צריך את זה. זה מוסיף כמה? Setting your intellect to 19. תראה, כל כך אנחנו מציגים את זה בשביל צל לעוד כמה רמות. זהו, האמת שבאופן עקרוני אני לא צריך את זה, אני יכול... אפשר לשים את זה בבור בינתיים, אם אני לא צריך את זה. No, I'm wearing it. אני לא אשתמש בזה, אני לא עושה לזה attunement, אבל I'll wear it. אתה זוכר הדבר הזה נראה, נכון? אפשר לזרוק לי את זה לתוך הדמות, ערן? שנייה. אתה רוצה שאני אוסיף לך את זה? אתה יכול לעשות את זה בעצמך, אבל אני חושב שאני יכול לשלוח את התמונה לצ'אט. כאילו, אני יכול להוסיף את זה, אבל יש לזה שם, כמו שאתה אמרת. כן. אז אולי אתה נותן לי את זה. קטעתי מהשם. כן, אבל האם אני אמצא את זה ב-D&D Beyond? לא, זה פשוט יש לזה שם. בסדר. תוסיף את השם, ושתעשה מוד, תעשה קסטומייז, תשנה את השם. צל, אני באמת מאמינה ששיר צריכה את זה יותר ממך. אני לא משתמש בזה כרגע. שיר, יש לך attunement slot פנוי? לא. לא. הרגע מתנתי סכין. מה את מחזיקה בתור ציוד attunement? יש לי את הסכין, יש לי את השרשרת ויש לי את השרביט. מה זה השרשרת? אמילט אוף הלף. אין לי איך לערוך את זה, נכון? לא, אני לא יכול לערוך את זה. קסטומייז. אני לא רואה איפה רשום פה קסטומייז. תלחץ על החפץ בצד ימין למעלה. יוז. קסטומייז. אחרי זה אשלח לך תמונה. סבבה, בוא נעשה את זה אחר כך. אני אחרי זה אבחר איזה לחש לא עושים, נראה לי. אני לא צריך אותו עכשיו. אוקיי. אולייט, גייז. אז נכון, יש לי key points. Are you ready to rumble? רגע. מידנייט, תישן את הארבע שעות שלה שהיא צריכה, ואחר כך תעשה לשיר את כל השיער וצמות, כי גם ככה שיר לא תתעבר מזה. נכון, שירה שלה כמו גופה. באותה הזדמנות היא תנסה לגנוב לה את השרשרת ולשים לה את השרשרת, את ה-Band of Hell מילד במקום. אה, את לא צריכה לגנוב, תקבלי את זה ממני חופשי. היא גונבת משאיר את השרשרת of Hell. יואל. אני מבין את הפל. I love my spells back. אנ, אגב, מה השם של הסכין פלוס אחד? אין לו שם. בוא נגיד ש... החלטה שלך איך הדבר הזה באמת עובד, אבל בעוד... חבר'ה, הטלתם משהו? כי צעקתם יש ואני לא ראיתי שום דבר. בעוד כשאתה מסתכל על ה... מנסה להבין את ההדבנד, אז אתה יודע שהשם שלה הוא אילומינה. כשאתה מנסה לדעת מה זה הפיגיון הזה, זאת אומרת, אם יש לו שם, אז זה מין כזה... יש פה משהו מאוד מוזר בסכין הזה, זה בטוח. מידנייט עושה לך ככה עם הידיים, אפשר את הסכין שנייה? אני לא יכול להביא את הסכין, זה של שיר, צריכה לבקש משיר. לא, משיר, שיר, אפשר את הסכין שנייה? כן, אבל היא חוזרת אליי, והיא מביאה את ה... האמת, היא למדה כבר, היא מחזיקה בלב, היא מגישה לך את הסכין עם הידיים. מידנייט תופסת את הסכין, עושה ככה כאילו לראות אם יש רעש משקשק בפנים או משהו. סכין! לא, הוא מרגיש אפילו קצת קר. אני שם אותו במים. כלום. אני שם אותו באש. כלום. כן.
אני שם אותו באש ואז במים ועושה איזה שישול. לא נראה שזה, שהוא מגיב לזה, זה כאילו, זה כאילו הוא, זה, זה לא עושה לה כלום. זאת אומרת, אין אפילו שינוי, הוא לא מתלהט. מינן מחזירה לך, מחזירה לך את הסכין, כן כן, הוא קסום. רגע, ברגע שמינן ככה מחזירה לך את הסכין, ואת באה לקחת אותו, אז את שמה לב שברגע שנתת למינן את הסכין, הייתה לך איזו הרגשה לא טובה בבטן? ועכשיו זה יסתבר ויסתבר עד שבאיזושהי נקודה זה כמעט גורם לך להקיא you take one poison damage. אני מסתכל על מינה ואני אומר it's a cursed weapon. ואז כשאתה לקחת אותו חזרה הכל בסדר. מידנייט, אני לא חושבת שכדאי שאני אביא עוד את הסכין. יש למישהו פיסת אור מיותרת? רגע, את צריכה, זה, את צריכה נדן לפגיון? לא, אני רוצה לקשור אותו כך שאם אני אעזוב אותו עדיין יהיה קשור למגן שלי. כמו שעשיתי לשרביט. אני שונא את כולכם, שתדעו. מה קרה? איך שיכול להיות לי אולי? אני צריך לבטל הלחשים בשביל להטיל עליהם כל מיני לחשים אידיוטים כמו walk on water, breathing water, וכל מיני שטויות כאלה. אני לא חושב שצריך את ה-walk, נראה לי הבריד הזה. את ה-breathing אנחנו רוצים את ה-walking. כן, למה? אם אנחנו always above water, אנחנו always above water, אנחנו צריכים את ה-walk on water. ותקשיבו, הרול 20 לא נטען לי, אני רואה חושך. מוזר. זה מאוד מוזר. אני רואה שאני יכול להזיז את הדמות שלי ואני רואה חושך. בכל מקרה, יש לי פלוס 6 לוויז סייב. פלוס 6! אוקיי. 7 שקל. צל, בוא נע. טוב, יאללה חבר'ה, בואו נזוז לנגות. רגע, צל. איך יש לך פלוס 6 לוויזדום בבקשה? Resilient Wisdom, אתה פלוס 14 Wisdom, פלוס 4 Proficiency. הפיט שהיא לקחה הרגע. הבנתי, סבבה. אני אחרי זה אגיד לך איזה לחש שאני מוסיף לאיראנו. אוקיי, כן, אני חושב שיש שינויים מעניינים, תגיד. Walk on water. לא כתוב לי על כמה אנשים, אז אני משער שזה אחד לריטואל? לא, כתוב לך כמה אנשים, זה נראה לי עשרה. אוקיי, אז ווטר ווטר על כולם. צל, בוא הנה. והיא מטילה אחרי 10 דקות. תן מובילים קריצ'רס. מטילה מה? מולד טו סטון. מלד טו סטון. עליך. אוקיי, אז כשהיא מטילה את זה... זה לא עובש לאבן, זה להיכנס לתוך אבן. כן, כן. אגב, כשהיא מטילה את ה-Walk on Water, אוקיי, שנייה, נראה לשנייה אחת רק בשביל הקסם שיהיה עליו, just in case. אני צריכה אבל לגעת בו. באמת? להטיל את זה. כן. שיר אפילו מביאה את ה... להטיל? יש שערות? לא. לא נראה לי. מרימת האקוס. זה תלוי מאיזה עולם. היא מרימה את האם ומסתכלת עליו מקרוב, אתה משער שהיא לא צריכה לגעת בו, אבל היא רוצה לראות את האם מקרוב ומתחילה טוען בלי. זה זנב תפוס, הוא מתחילה להתעלף. אני, הוא יכול לעקוץ, אז אני הייתי... כן, זה מין כזה, ברגע שהיא תופסת אותו, זה כזה, סתבט, סתבט. זה לא מפחילה לך. לא נראה לי שיש לו שערות. מה הגובה של האם? הוא קטן, הוא טייני. הוא שני פיט, וואן פיט. יהיה מתחיל. 20 סנטימטר, מה שכזה, לא? הוא בערך בגודל של חתול. אז אנחנו באותו גודל פלוס מינוס. זה שניהם עושים כזה. לא, זה מינית כנראה זה בראש השניים גבוהה יותר ממנו. כשאני רואה את זה אני עושה קליק. חבר'ה בי-ארבי, אני מביא לי משהו לאכול. בואו נקדם את האימי. כן, יאללה, בואו נקדם את זה באמת. יאללה, מעלים אותו, מחזיר אותו יותר רחוק. לא משנה, הוא לא צריך את זה, בואו נתקדם. יאללה, כולם מוכנים? יש לו walk on water, דרך אגב. נדע, אוף יו! מישהו רוצה להעיר את קוקס? לא.
טוב. לא? רגע. בוא נעיר אותו. רגע, בוא נעיר אותו, כן, שהוא יילחם גם. מה זה, שאנחנו נעשה את כל העבודה השחורה? אני דופק לו בדלת. קובי עצלן. הוא פותח את הדלת ויוצא החוצה, אתם רואים הולי וור קטן. כבר? כן, תראה מה השעה. הבא להורגך השכם להורגו, אתה לא מכיר את הביטוי הזה? הבא להורגך השכם בבוקר כדי שהוא לא יהרוג אותך בשבילך. טוב. כן. טוב, בואו נזוז. אופי יאו. אתה רוצה להביא את האנשים שלך שספרו? הוא ברגע שהם רוצים להתחיל לזוז, אז הוא כזה רגע אחד, הם אולי יצפו לצורה הזאת, והוא כזה ככה מתנער קצת, והבולי בוקר קצת גדל, מגדל קצת בגדים, והופך למה שנראה כמו בן אדם. עכשיו אתה נהיה יותר כמו בן אדם. אם אתה מספיק קל, אתה יכול להיות איתי על המטטה שלי ואז אני אביא אותך יחד איתי צמוד לנגות. אני פשוט כרגע חושב... אם שינית את המשקל שלך, אם שינית את המשקל. זהו, אני פשוט כרגע חושב על רפרנס לקומיק של מיסטיק, טינקר טיילר מיוטנט ספיי, שבו היא הופכת לילדה קטנה ואז אומרת וואט? ושהיא אומרת לך מרביצה למישהו ומורידה משהו, I always clock at 200. אז אתה באמת, אתה קל כמו בן אדם עכשיו? או שאתה עדיין כבד כמו מקודם? לא, הכל נשאר אותו הדבר. אז אני לא, אז תקשיב, אז תהיה לידי ואני אשגר את שנינו מאחורי הנגות. אנחנו נגיד להם, אז מראי, איך אנחנו רוצים לעשות את זה? אולי כדי שפעמים נתכנן תוכנית או שפשוט נעשה כמו שאנחנו עושים בדרך כלל? סופריז סלט. אוקיי, אז זהו. סופריז וויזרד? לא, סופריז סלט. אוקיי, זה אומר שאנחנו מחכים לאות מכם שאתם מופיעים בהפתעה ואז תוקפים. אנחנו הולכים כאילו לדם, אנחנו נגיד לך לבוא ולהשתגר ואז בום, את נכנסת יחד לאיתון. אני רק רוצה שתגידו לי את המרחק ואת הכיוון המדויק ואני אגיע לשם. אני יכולה לקפוץ... אנחנו נשתדל. אני יכולה לקפוץ את 500 פי. תגידו לי את המרחק ואת המיקום המדויק ואני אקפוץ לשם. אברוס, אתה מטיל את המחשבות הזה שלך? כן. אין צורך לקשור את הסלט, הוא ככה שומן. כן, הוא לא צריך לקשור אותו. למה? הוא שמן? לא, הוא שומע, הוא שומע. אתה לא נראה כמו שמן, אתה לא נראה שמן עכשיו, עכשיו אתה נראה כבן אדם. שיר, אני ממליץ שתתקרבי קצת איתנו כשנהיה כאילו יותר... כן, אבל אני לא רוצה להיות איפה שהטרולים יכולים לראות. ברור. היי, שיר, את הטרולית הכי גדולה, בואו נתקדם. לא זו מידנייט. מידנייט יושבת בינתיים שאתם מקשקשים, מטילה לחשים של ריטואל, ומסתכלת על ספר בוחרת לחשים שעוד לא עושים מה לעשות את זה. רגע, אנחנו לוקחים אקסטרה שעה כי צייל מטיל דארק על עצמו ועל מידנייט. האם הטלתם את הטלפאטיק בונד? כן. האם כללתם אותו? לא. הוא לא צריך. הטלפוטה שלו זה משהו אקטיבי, הוא לא פרופסור אקזייבר כל הזמן. זה בסדר, אנחנו עדיין לא רוצים... מידנייט יש לך נייט ויז'ן. והאם כללתם אותו בווטר ווקינג? כן. אוקיי. לקחתם לו את הרכב. יוצא רגע, אני שואל אותו, האם אתה רוצה את היכולת לשחות או שתוכל ללכת על מים? רגע, לא אמרת שהיצור יכול לבחור. ללכת על מים. אני יכולה לגרום לך שתלך על מים כאילו אתה ישו. רגע, אתה לא מכיר מי שהוא ישו. לא משנה. שנייה, אבל סלט נראה כמו צפורדע, לא? הוא לא יכול... אני רוצה ללכת על מים. הוא לא באמת צפורדע. הוא לא באמת צפורדע. כן, אני חושב שהוא עדיף ללכת על מים. אוקיי, אז... אמרתם לו ללכת מאחורי שיר ו... כן. לחכות לטלפרוט? אוקיי, אז כששיר נכנסת לפה, היא רואה שיש כבר כמה צפרדעים, אנשי צפרדע, פה מנסים קצת לאסוף את ההריסות, לסדר את הגופות, לעשות משהו שנראה כמו ארוחת בוקר ולחזור לחיים לשגרה. בהצלחה! ברגע שהם נראים, אז הדבר של הצפרדע כזה
ריבט, מנסה לתפוס אחד מהם בלשון, כמובן לא מצליחה, אבל ברגע שהם רואים אתכם, ברגע שהם שומעים את ההתקרבות, אז כולם נרתעים מפחד ונצמדים ככה לאחור. בהצלחה לכם. מידנייט עוברת לאדם ועושה להם. בוא נבדוק. לא סיימתי עם הנפשים שלי. כן, זה אמור להיות מספיק, מספיק רחוק. מהר יותר, יואל. וצריך לבחור משהו. נתקדם עוד קצת. ומכאן היא יכולה לקפוץ כנראה ישר למקום הזה, כי יש גבול לגודל הקומה. רגע, תצביע לי לאן אתה רוצה, לאן אתה מכוון? לא, היא מתקה שיגידו לה בדיוק, שיסתרו את הדיקום של הטור. יחשבו ויגידו לה לאיזה מרחק וכיוון במיקום המדויק שלה היא צריכה לקפוץ. צל סופר את זה. זה הולך להיות מעניין. ברגע שאתם מגיעים פה לאזור הזה, אז אתם רואים... בעיקר צל רואה, אני אומר אצלכם, יש לכם תפיסה מאוד גבוהה, משהו לא ברור, מסתכל קצת מעל המים, ואז כמו קריש תוקף, פשוט לך חותך את המים הרחק מכם. מה גנב? אני חושב כמו דיו איזה טלפתית לחברי הקבוצה. חבר'ה, אנחנו המפחידים של הקומה. We are the BBG. די סטנדרט איתנו. כן, אנחנו... הרפתקנים מגיעים למקום משמידית קול ויוצאים כסף. זה אחד התפלצות הכי חזקות ב-D&D. מידנייט בוי, אני עדיין סופר בראש את הצעדים. אני אומר, בסוף הרפתקנים גלו שאנחנו ה-BBG. עם ההתפתחות של קיירו ושל אברות, בהחלט. אני רק אגיד, you have no idea. אני חושב שאברות יהפוך ל-BBG, זה מגניב. אני לגמרי רואה את קיירו מנסה לרצוח אחרי שמנתחים את הנאגו בפסלט. ערן, הבריכה הזאת בשביל להחזיק נחש עצמות גדול כזה, מה העומק הפוטנציאלי שלה? הכל פה אמור להיות איפשהו בין מטר לשני מטר בעומק. אנשים אתם באים? שוב נתקעת בתוך קיר? כן. איפה שהאור שלך נגמר, לשם אתה לא יכול ללכת. אני יודע, הבעיה שיש לי שתי דמויות, אז אני מסמן את שתיהן וגורר אותן כאילו ללכת אחת אחת, ואז אני נתקע. לא רעיון טוב. קוקף, אתה יכול לראות בחושך? אני רואה מצוין. בחושך שש, כאן? שש? לא, לא, לא. איפה צל? צל! אז אוקיי, היא מטילה עם שני סורסרי פוינט דארקנס. אתה רואה גם בחושך הזה, נכון? אני... זה קצת מורכב להסביר את זה, אבל בוא נגיד שכן. אופ, מספיק טוב לי, כי אני רוצה כשנקפוץ עם זה מאחורי. חבר'ה, אני לא... לא, למטה ו... כן, כאן? לא, אני חושב שזה משמאל, חבר'ה, זה משמאל ולמטה וימין. זה ישר, שיר אומרת לכם בראש, ישר למטה. תצמדו לקיר של המערה המזרחי. איפשהו פה צריך להיות. את הקיר המזרחי להיצמד אליו כשיורדים למטה. כן, כן, זה נראה כמו הדרך. כשאתם מגיעים לפה, רגע, מגיעים לפה, מידנייט יכולה להרגיש שמסתכלים עליה. וכשמגיעים למטה, אתם רואים... כשמגיעים למטה... שנייה, אתם מגיעים למטה, אתם רואים רק... רק אישה אחת עומדת פה על קצה המצוק, וכמובן את הגמדה ששומרת על הכניסה. מידנייט צועקת במערה. מלודי נמצאת ליד שיר, פשוט להעביר את מלודי לידם, כי היא שולחת את הפמיליאר לשם.
תישאר צמוד לתקרה. לעקוב אחרים. כשאתם מתקרבים לשם, אז כן, גם צל יכול לשים לב שהם מסתכלים עליכם. והאישה אחת עומדת על הסוג שם ופשוט אומרת לכם, הציגו את התמורה. אנחנו עשינו הסכם עם הראשים כאן של הגילדה ואנחנו נדבר רק איתם על זה. קודם תראו את מה שהתבקשתם. אני מתחיל לעוף לכיוון הזה, עכשיו מה אני רואה כאן? אתה רואה ש... Go away, bring your master. אתה רואה שיש את החדר פה מלא עדים, תכל'ס, זה מה שבעיקר מה שאתה רואה. רגע, אנחנו... בוא נראה, שנייה. אני רוצה, אוקיי. אני רוצה להגיע לפה. טוב, נראה לי ש... כאילו, אין לנו זמן כמו עכשיו. רגע, אנחנו אפילו לא רואים את האויב, חכה. האויב נמצא בתוך חדר סגור. או, באמת, אני יכול לראות את זה. אפשר לראות אותם, למרות שאנחנו כאילו לא אמורים לראות אותם. רק אומר, האויב נמצא בחדר סגור, לבד. סתם, לא לבד. אני בשביל יכול לדבוק מאוד לסיר. שנייה אחת בבקשה, שנייה, רגע. אלם, תחשב לי בבקשה את הדבר הבא. אומר? 12 כפול 30 ועוד 80 ועוד 10. כמה זה יוצא? 50. מעולה. צל משדר לשיר. צל משדר לשיר. 480 דרומה פלוס 30 מזרחה. 480 דרומה. לא, פלוס, סליחה, פלוס 40 מזרחה. 480. בזמן הזה... כן, בדיוק בתיאורי. בזמן הזה מה שאני רוצה... 40 מזרחה? לשלוח את עוקץ, להיכנס לחדר ולוודא אם יש שם... טיפה פחות מזרחה, אבל כן. האם הוא שומע אנשים בתוך... רגע, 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 כולנו עושים הרבה דברים בו זמנית. אוקיי. כן, בדיוק, כן. לא, איפה שהתחלת, כן, בנקודת התחלה שלך. אוקיי, בזמן הזה שאתם ככה מסתכלים ומתקדמים, אז האישה הזאת מסתכלת על אברוס, או שהבאתם את התמורה, או שאתם מרמים. דודג' אקשן. אנחנו הבאנו את התמורה, מי שמר את הראש הזה, מי שמנו את זה, ובזמן הזה שאני שואל אני רוצה לשלוח את האיש שלי להיכנס. שיר אומר את הראש אצלי, תגידו להם שהראש אצלי. צל אומר, רגע, עוד שנייה. המשלוח בדרך. אוקיי, אז אם הוא אומר את זה, האיש שלי לא נכנס, הוא נגיד נעצר כאן. אוקיי, אז נחכה עד שהוא יגיע. כן. ערן? כן. כולכם סיימתם? שיר שואלת בראש? כן, כן. שיר אומרת, we can dimension door? אני אומר, אני חשבתי לשלוח את עוקץ לפנים לוודא שהאויב באמת נמצא שם בחדר, כי אני לא רואה שם אף אחד קשר אפל, אבל אפשר פשוט לצאת מנקודת הנחה שם שם. הקוויקן זה כדי שתהיה לה עוד פעולה, אלא אם כן אתה אומר שזה לא רלוונטי, ואז תעשה את זה רגיל. Let's do it. השאלה, אני שואל את שיר פשוט, האם את רוצה? דבר ראשון, קודם שאני על דודג' אקשן. כן, דבר ראשון, אני רוצה שכולם גגלו זמן, תשלח לי דימנשן דור לצ'אט, ו... אם אתה יכול לסמן את המיקום שאני רוצה להגיע אליו, כי... לא, אתה לוקח את הדמות שלך, אתה לוקח את הדמות שלך וגורר אותה עם ה-waypoint למקום שבו אתה רוצה, אבל לפני זה, תן לי את דימנשן דור. אני רוצה לראות מה קורה אם אתה נוחת במקום שאתה לא מכוון אליו. ל-25, סבבה. Dimension Door. שלח את זה. Display on DVD. You drive in a place already occupied by an object or a creature. You and any creature traveling with you each take 4d6 force damage and the spell fails. אוקיי. אז. תן לי את צל באינישיטיב, בוא נגלגל אינישיטיב לכל הבאד גייז.
כן, אני נותן לך, קיבלתי טעות שלי. אהה, זה bad guy! בוא, חבוב, אני רואה את ה... אני רואה בדיוק מה המיקום שלך. פצצה של מיקום. אוקיי, אנחנו מתחילים... זה פה אמרת לי. אנחנו מתחילים עם שיר. כן, שיר עושה קוויק אנד דיימנשן דור לפה. אוקיי, תניח את הדמות שם. אוקיי, שנייה. 25. איכשהו זה לא הוסיף אותי ל... אז כן, הוסיף. זה הוסיף. סבבה. אז גלגלת הכי גרוע. אני מקווה שזה... תעשה סורטינג. היית כל כך... אוקיי, הייתי כזה... בוא נה, זה קשה כשזה שחור ואני לא רואה את הנקודות הקופיות. אני מבחש שזה כאן ה-25? כאן. זה לא גרר אותה, זה דרך... רגע, המוזיקה שאני שומע עכשיו, זה מוזיקה מארק. זה נקרא 5 Armies. by Kevin MacLeod. כן, ארק משתמש לזה כמוזיקת רקע במניו. זה חלק מהדברים שזמינים ברול 20, אז אני מניח שזה בסדר. טוב, אני חושב שזה המיקום. זה המיקום. אני אמרתי לך עוד אחד ימינה? כן, בדיוק. זה מה שאמרתי לך. כן, אחד ימינה. והסלד אמור להיות גם איתה, כי היא עשתה את זה איתו. אוקיי. אני אגיד... מהראש. אני אגיד שהם ציפו למשהו שיקרה, אבל הם לא ציפו לזה. אפשר להשתמש באקשן? כן. השאלה שלי עכשיו, האם הדארקנס גורם לכך שהם לא יראו את שיר? האם מה? הדארקנס גורם לכך ששיר תקבל אדוונטג'. כן, זה דארקנס. רגע, תן לי רגע להיות בטוח. האם יש להם אדוונטג'? כן, יש לך אדוונטג'. אני רוכבת על צל, אבל לא משנה. היא עושה את זה על העליונה. צל, לא ידעתי שאתה בקטע של חתולים. אוקיי. אז כן, העליונה חוטפת את כל הנזק. יפה. והיא משדרת בראש, בוא לחברים עבודה טובה, והיא אומרת בכל הסדרת, קדימה, משחקים. אברוס. רגע, שנייה, איך הברוס לפני? Dude, that was a good count on my part. כן, אנחנו מתחילים משיר, כי היא הייתה הטריגר. אני עדיין חושב שזה מ... מעצבן. מה זה היה? זרוק! זה לגמרי הורס לי את כל ה... זרוק את הפיט הזה לפח! כן, לא, אבל באמת, זה הורס את הפיט. כל הפיט זה שומר שזה נותן לך להיות ראשון באינישטיב. זה הכי מטומטם שיש! לא, טוב, אירן, אני אדבר איתך על זה אחרי המשחק, אבל אני חושב שזה די הורס תופית. אוקיי, טוב, קדימה. אוקיי. כי זה אומר שאני חושב אחרון, כי יש לי אלרט. נכון. רגע, תיאורטיקלי, אתה יכול לקחת את הרדי אקשן שלך, בעיניי, אירן. אבל לא יהיה לי עדיין רדי אקשן. למען האמת זה הגיוני, התור שלו היה, הוא פשוט חיכה לאירוע מסוים. זה באמת, אוקיי, תסבירו לי מה הייתה התוכנית, תוכנית הייתה ששיר תיכנס ואז מה? שנתחיל את הקרב לזה ששיר נכנסת ויש אלפא סטרייק מהקבוצה. אוקיי, אז אם קאיר רוצה לראות בתאושי, go for it. מעולה, יאללה, אז אני על 3, נראה לאלדריד בלאסט. רגע, אני אחזור למקום. אני לא מניח שזה באדוונטג' כי יודעת, טוב, זה לא מופתע, טוב? אוקיי. אז היא עפה 20 פיט? כן. כן, היא עפה לתוך הקיר. אברוס. אוקיי, אני... תהרגו את העבדים! כן, אנחנו לא צריכים להרוג את העבדים, אנחנו צריכים לדאוג שהם רק... טוב, אני אתחיל לרקוד ואני רוצה להתקרב אליה ולדקור אותה עם החרב שלי, עם הרפיר, עם הצד הלא חד כדי לאלף אותה. אוקיי. Okay.
לא. לא. זה היה מאוד רע. לא ניתן לדקור אותה, חבר'ה. זה כי הוא ניסה לדקור עם רפיר בחלק הלא חד, זה לא קיים בעצם. בגלל שאמרתי שהן מופתעות, אז בעיקר לשמוע מתכוונה צעקה של אטאק! מיניאנס, אטאק! מידנייט יודעת שצל פשוט יטלפרט. שנייה, לפני מידנייט. כן. נו. אתם ממש עובדים על המערה שיש שם את הזה, ומלודי אמורה לדעת, היא כנראה תהיה פה. דרך אגב, אני כאילו שואלת, לא יודע, לשאול את שיר אם לעשות מיקרוגל או לא, זה מעניין. שיר תגיד לך, לא צריך לדעתי. מיקרוגל עם הנגה והסלד. אני חושב שאתם יכולים לראות את הטרול שמגיח מאחוריכם וככה צ'ג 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 ככה טרמינטור ראנינג דרך המים. עכשיו תור מידנייט. מידנייט יורדת מצל. לא, הוא רוצה לטלפרד ושתיפלי. נכון. והיא מצביעה כלפי השמיים, אפילו שזה מהרה, והם מתחילים לעשות ברקים קטנים כאלה של כל לייטנינג. אמרנו שזה לגיטימי בתוך מהרה או לא? זה לגיטימי בתוך 60 פיט. זה מה? בשביל 60 פיט זה לגיטימי. בשטח של? גובה של 60 פיט. אם יש גובה של 60 פיט. נפח. נפח? נפח זה קל מאוד 60, אז 60 foot radius, כן, שום בעיה. כן, זה קונג'רק, תחתך זה מזמן ענן של ברקים. אקשן, כל לייטנינג בונוס אקשן. אני יכול לבקש משיר כיוון כל לייטנינג? לא, לא, בפעם ראשונה שמזמן אותו. כן? לא? בערך? אולי? מה? אנחנו לא רוצים להרוג אותם. אני רואה את הטרול? אני חושב שאולי. אתה רואה מה יש לך על המסך? לא, אתה לא רואה את הטרול. לא, אני לא רואה את הטרול. אני חושב שאולי מקרה רק קיירו רואה את הטרול. כן, אבל בגלל הקשר המוחי. There's a troll! Incoming troll! They have a cave troll! It's a troll and it's a cave! אם תגיד שאתה הולך להרוג טרול, אף אחד לא יהיה אכפת. מידנייט הופך את האנקילוזאור. אוקיי. רגע, אבל אתה לא פוגע בברק במישהו? לא, אני מטיל את זה כאקשן, בונוס אקשן הופך ל... לא, בזמן ההטלה אתה יכול לבחור מטרה גם. אני לא רואה כלום. אתה לא רואה את הטרול? לא, אלן, אני יכול לקבל דארק ויז'ן על האנקילוזאור שלי? לאנקילוזאור יש דארק ויז'ן? לי יש מוטל, עליי. איך זה? אמרנו 60 רדיוס, אז תעשה את העיגול של הזה, יואל, של כל הייטנינג, תעשה את העיגול. אוף, אני צריך לעצר לכם עכשיו טוקן של כל הייטנינג? לא, לא, שיואל יצייר בינתיים את העיגול. רגע, זה 60 רדיוס, זה מלא. יפ! כן. הוא עושה את זה עצמות הרדיו. Probably anything that I can see, I can electrify. ערן, אם תעשה פשוט פס על הגבולות, זה נראה לי יספיק. בואו תבטל את האורה הזאת ואנחנו נדע שכל המערה מחוסר. כן. It's everywhere. אילם, לא בא לי לראות אותך חותך לעצמך את היד, אז... בסדר, אין להב. אתה מוכשר מספיק לפצוע את עצמך, אני בטוח. למ רול D4 בבקשה. היואנטי שליד אברוס ככה צועקת עליהם. מה זה ה-8D4 הזה? הוא ביקש. היא צועקת עליהם. זה הנזק שאילם בתור אילם קיבל. אילם עושה לעצמו. היא צועקת, היא פשוט ככה שולפת שני סימיטרים וצועקת על אברוס בוגדים! אני לא בוגד, אני אף פעם לא הייתי איתכם. שיר צועקת, אתה חוצה לכל, רק אני עשיתי עסקה. אני אבוא לגיירד פה.
מידנייט עונה משהו, אבל אף אחד לא מבין, גזען קילוזאור. אני מתאר לעצמי את... בדיוק לאחרונה ראיתי את קיט האקשן ממטריקס שיעור, אני מתאר ככה את אבות כזה, ששששש, ככה מעיף את החרבות הצידה. צל. זה טוב לדעת. אתה לא יכול לראות לתוך חשיכה. יש פה חשיכה? כן, הגבול האפור הזה זה דארקנס, זה כדור דארקנס. אגב, גם בלי הדארקנס אמרת שיש שם ערפל, אז עכשיו כאילו שיש שם דארקנס אפשר לראות מי שיש לו דארק ויז'ן או שעדיין אי אפשר כי יש שם ערפל. הערפל קצת מפריע, אבל יש שם דארקנס. ערפל מביא דיסאדוונטג' בעיקרון. לא, הוא בעיקר לייטלי אובסקיורינג, הוא לא כבד כל כך. נו, אז... אתה אמרת לי שאני רואה ערפל כאילו, ואני חשבתי שאני לא יכול לראות את האויבים שם. כי הוא מפריע לראות. אוקיי. לייטלי אובסקיור זה חיסרון על זריקות של פרספשן. סבבה. מה צריך לעשות? זה ההגדרה. והוא מאפשר להסתכל. טוב. צל, לא עם זה. צל יבוא אליה. למעלה. נו. יופי. וצל יתקוף אותה ב... non-lethal. משם אתה יכול לקפות ליד שאתה רואה איפה היא. True that. אבל אני לא עושה את זה כרגע. רגע. איפה הדאגר שלי? דאגר פלאס 1. תודה רבה. כן, זה... אתה משתמש בסניק אטק או לא? אני משתמש בסניק אטק. אי אפשר לעשות non-lethal עם סניק אטק. כן? למה? כי הסניק אטק מייצג את זה שאתה יודע לכוון דרך השריון לאזורים הרגישים. כן, אבל אני יכול לעשות ממדורה שנייה כבר. אין סניק אטק. אני משתמש בזה. כן, זה חוק כזה. לא, זה חוק שאירן הוסיף. גם בשלוש. נראה לי הוא אמר אותו באוויר, בשלוש הוא היה. בסדר, זה הגיוני. בסדר. I shall not use sneak attack. אז אתה... רגע. כן, נו. I shall not use sneak attack. אז אתה... But depending on how low she... טוב, לא sneak attack. כן, מה המצבה? אתה מכה בה וכזה קצת מעורפלת, אבל ממשיכה לעמוד. אז אני אכה בה שוב. I shall hit her a second time! And again! זה מאוד גדול. אני חושב שהביטוי המקצועי הוא שטוב. אני מסתכל על הגמד, ואני מצביע עליו, ואני אומר לו... לא. It might hurt. It's not lethal, you're next. ואני אזוז לפה. ואז אתה שומע ככה מתוך כדור חשיכה כזה צרחה, צעקה קצת נמוכה. What? Who said that? רגע, לא חסרה לך מתקפה? למה? על מי? הבונוס אקשן על הגמד. כלומר, אני לא יכול להיות בתוך הקיר? לא, אני לא... אתה... עליך יש מלטו סטור. לא, אני לא רץ לתוך הקיר, זה לא מה שאני עושה. אז אתה רואה שפעולה, לא? מה? מובמנט. מובמנט. אוקיי, לא, סבבה, אני... לא, כי אין לי... אז אני לא יכול לקפוץ ולעוף משם ואתה באזור מסוכן. לא, אני מה שאני אעשה זה אני אבוא לפה. מלטו סטון זה בשביל לעשות מערב, זה בשביל להקשיב לדברים שאתה לא אמור להקשיב להם. וכו וכו. זה בשביל... להיות אנקילוזאור שהטרול מגיע להיעלם בתוך האדמה איפה אנקילוזאור שלו? לא שמעת שיש עדיין בונוס אקשן שלא השתמשת, זה הכל. כשאני מודע לזה. שיר... הוא שתמש בונוס אקשן אצל פרט, לא? לא, הוא הלך. מה? לא, הוא לא טיפרתי לפרטתי. אז יש לך עוד בונוס אקשן. יש לך בונוס אקשן. זה נכון? טוב. תראה שלך לא להביא אגרו. אז... כששיר תלפרטה פנימה, אני מניח שבשביל לך שמה יד על הברידים המרופטים שלו? לא, היא שמה את היד על הראש שלו.
ואז היא מרגישה שפשוט היד שלה פשוט ככה זה נהיה גבוה יותר וגבוה יותר, ועד שפשוט ככה מאבד את החיזה ומשהו גדול וכבד דוחף אותה הצידה. ז'יפ. תתאר מה רואים כי אני לא רואה. תתאר מה שהיא רואה. אף אחד לא רואה כלום. שהיא רואה. It's a full combat in darkness. Nobody has seen nothing. We're just noises. הדבר היחיד שאני חושב עליו זה האנימה של Ghost in the Shell. כזה, this is the top of combat. בעיקרון זרקנו, כאילו זאור וכוסב להתמודד עם טרולים בזמן ששני וורלוקים ונזיר מתמודדים עם נאגות. ואז שיר שמעת מאחוריה את השינק ואת הגניחה של Fly out of here little girl. טור קיירו. אוקיי, בוא נראה. מצד אחד יש נאגות, מצד שני יש טרול. אני אלראה אלדריץ' בלסט על הטרול. לא! לא לטרול! נכר מדי. אף אחד לא יפק לטרול עם מידנייט. כן, זה יפגע בו. מעולה, אז... כמה מיקרוגל? פית אחורה. וזהו, זה הטור שלי. אז... באיזה כיוון הטרול? ג'ינג'ה, איפה שהוא? מאחוריכם הגיע. טרול. טוב. מגיח מהמערה, רואה דינוזאור ורץ לכיוונו. אני באמת שלא רואה כלום. כן, שיר פשוט מזכירה את הטלפתית. ראינו את הטרולים במערה שנמצאת טיפה צפונה מכאן, צמודה לקיר המזרחי. מהמערה הזאת... נכון, אתה צודק, ראינו אותם. יוצאת עוד U1T שיורה בקיירו. אבל למה בי? כי אתה מרחף מעל המים. כי אתה שם. אתה מרחף מעל המים. אני לא יודע מה אתכם, היא סתם יורה באוויר. כן. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה נגות עושות? זאת שאלה טובה. אני לא יודע. אני מקווה שאין להם יכולת לראות כדי שהם לא ישתמשו בשרבית על שיר. אוקיי, אני יכול לעשות משהו שאולי יהיה הגיוני, אבל זה יהיה ממש מגעיל. תעשה אותו. לא יודעים מה, לך על זה. אתה לא יכול להתחרות עם המגעיל של הקומבט שעשיתי להם. אתה לא יכול להתחרות גם עם המגעיל שהשחקנים שלך יכולים לעשות. קדימה, תראו. אוקיי. בואו נעשה את ההייל מרי שלהם. אז הנגה הזאת ככה מסתכלת על שיר. כן, היא מסתכלת על שיר. לא, רגע, היא לא יכולה להסתכל על שיר. היא לא רואה את שיר. לא, אין להם את היכולת הזאת. שיר! בוא נראה את הגדרות. I was born in darkness. No, I was born outside of darkness. I was born in darkness. עיניי של ליבי. אתה אומר את זה כל כך יפה. אתה לא היית כבר a man? בלן! שיר ויצור. דקסטריטי סייב. אוקיי. דקס. דקס. אמרנו לייטנינג? כן. אם המג'יק רזיסטנס הוא נכשל. אז 25 לייטנינג. 25 לייטנינג זה אומר אבזורב אלמנטס. רגע, תבוא לי עוד כזה 12 ככה 12 לייטנינג ושיר שלא תעזי להיכשל בקונסטיטושן כמו שעשית לי קודם. לא להיכשל. יפי. טוב שיר. טוב, אז שיר רוצה לנסות משהו. טוב, כי הם הביאו לה את האקסטרה נזק חשמל. למה זה גם עדה לא באינישטיב? אתה שואל אותן? הייתי בטוח שגידתי בשבילה. טוב, אני אגס שיוסנו זה לוז. 12 דמג', בוא נראה, זה מעדכן פה. כן, נייס, מעדכן, אם אני שם בדיינדי ביונד זה מעדכן את הטוקן, הצלחתי.
אוקיי, קונספטריישן הלך. שתי נקודות ריאקשן. תגיד לי מתי אני אפוס את התור, כי אמרת משהו. כן, כן. אוקיי, שיר עוזבת את השריף שלה, שמדלדל על פס הלקוט הזה, האור. היא שולפת את הסכין, כשהיד שלה עדיין תמונה בחשמל, ודוקרת את הנגה של ידה. אמרה, אני רוצה לנסות את זה. צ'ינק! אני אגלגל את המתקפה של הסכין. מודם של נגות על הבוקר. רגע, זה אמור להיות הקס ובן. I love the smell of נגות. מה שאתה שומע, מה שאתה שומע בראש זה צימור, פיד מי! וזה עוד 1d6 של לייטנינג. זה עוד 1 דמג' לייטנינג. אז הסכין נכנס, חודר, ומשהו שם, את מרגישה שניצת, אבל דורש ממך יותר. אם היא יכולה להבין מה היא צריכה להשקיע? יכולה לנסות לשפוך כוח לתוך זה? זרוק סוסרי פוינט לתוך הסכין, סוסרי פוינט. אני מנסה להזרים כוח לתוך הסכין. זה אומר? היא לא יודעת. אני לא יודע, היא מנסה לעשות, היא קוראת לפי תחושת בטן. פיל דה פורס. אתה רוצה, אפשר לזרוק איזה גלגול ארביטרי. גלם, אתה רוצה לנסות? מה לנסות? אתה רוצה לנסות? אוקיי, אז התשובה שלי אליך זה do or do not, there is no try. היא מנסה. אתה יודע מה? היא מנסה לשפוך מספיק מג'יק, את השווי של רחש ברמה 4 לתוך זה. תגלגל ארקנה. ארקנה. הוא, היא גרועה בזה. אמרתי לך לקחת את השלשל. היא מנסה לשפוך מה ששווה ללחש רמה 4, אני אוריד כבר את הנקודות. שום דבר לא קורה, אל תוריד את הספסלוס. לא, לא, טוב. היא אומר, אני אחזור עליי עוד רגע. מטילה עליה פשוט קוויקן אנדריץ' קוויקן אנדריץ' בלאסט. חכי רגע, לא קוויקן, רגע, יש לך קוויקן אנדריץ' בלאסט. לא, היא תטיל על עצמה קוויקן ארמור אוף אגטיס ברמה רביעית. אוקיי. אברוס. לא. כן, לא אברוס? לא. נייס. לא אברוס. לא אברוס תורך. עוד יואנטי שם יורה על ה... על הדינוזאור. נופלים הנוראים האלו. צל בזמן הזה שואל את קיירו ואת מידנייט. חבר'ה, איפה אתם? אנחנו פה בלעדכם, מה קורה שם? הם עושים אוגרים בשבילכם. טרולים, אבל בסדר. אברוס. אני לא יכול ממש להשתתף. אוגרים, טרולים, הכל אותו דבר. אז אני אעשה את הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות. זוז, צל, זוז! דוד! או כמו שאומרים ביבשת הנמוכה יותר, אנדלה, אנדלה, ריבה, ריבה! זהו, אין לי מה לעשות יותר. ממשיך לזוז במקום וזהו. לזוז לפה לראות אם... לא, עדיף שאני אשאר פה. האם אברוס רוקד ככה? אוקיי, הנגה השנייה מנסה, אני חושב, לנשוך את שיר, נכון? ככה זה עובד? לא, זה סייב. זה סייב. נו באמת, איזה סוג. סייב יורסל. קורטיק, יש לה רזיסטנס גיאסימר. סייב. קונסטיטושן. 44 נקרוטיק. 22 נקרוטיק. אסימר מקבל רזיסטנס. וקון סייב של 11 לשמור ריכוז. היא עברה את הריכוז. רגע. אתה הרסת לה. 11, כן, אוקיי. טרול מספר 2! לא. לא? בוא באמת נסמן אותם שיהיה יותר נוח.
זה הרגע רץ אליי. כן. אולי, איזה גלגול גבוה גלגלת בנזק. מתוך המים ליד קיירו פשוט יוצא נחש גדול עשוי משלד ומנסה זה בכלל הדבר הכי טוב שיכול לעשות, אני חושב שלא. לא, הוא יעשה לקיירו את מה שקיירו אוהב לעשות. הוא פשוט מגיח מהמים פה ומטיל על קיירו את זה. כן, רגע, קאונטרספל. זה קאונטרספל מרמה 5, הגיוני שיפעל. וטרול צ'ארג'. כן, הוא צריך לחשוב על קאונטרספל. זה טרולים רכובים עם שריון מלא ולנס. צ'או! הגמדה פה פשוט ככה, מי ש... כן, אני חושב שכל מי שהם רואה ככה את הגמדה הזאת, שלף את המקור שלה. לא, רגע. שיפ. זה בעיקרון קיירו צל שיר ו... היא פשוט נהיית גדולה. כשאתה גדרת אותה גמדה, למה התכוונת? That's a giant midget. She's a giganticus dwarficus. סליחה, ראיתי את המספר לאחרונה. מידנייט. אוי. מידנייט, יש ריץ' על סטרול מספר אחד זנב. כי בא לי. 19. סטרנג סייב 14 בבקשה, 20 נזק. 20 נזק, סטרנג סייב מול 14, נכשל, מה קורה? הוא פרום. גאצ'יה. ולמספר 1 דק סייב בבקשה ל-14 גם. למה? כי הוא הולך לחטוף, לא, אתה יודע, כן, הטרול של הרצפה, כי הוא פרום, הולך לחטוף חשמל, כי ככה בא לי. אהה. הוא הצליח 22, טוטלי זה higher level, אוקיי. כן, כמה מובמנט יש לייצור הזה? רגע, שנייה, איפה? יש לי יותר מדי נוסחים. די בטוח ש-40. תבדוק לך. Claw as you walk away? 30. מה? Claw as you walk away? לא, כי אני בריץ' והוא לא. הוא עמד לידך. לא, הוא עמד מחוץ לסרטית שלי. אתה הוא לא הגיע אליי. אתה היית פה, ולכן הוא עמד פה. בדיוק. יש לו ריץ' 10 קילו אליי? הוא צמוד אליך. אוקיי, שיהנה. זה הקובייה שלך, יואל, עדיין. פה. אז קלו. קלו. כאילו פרון, מה אכפת לך? זה חיסרון. כן, זה בחיסרון. 10, לא. רגע, זה בחיסרון? הוא פרון, נסיק לך את הפרון? כן. אז 10. אוקיי. היא כבר לא משחקת לנו? אתה רוצה? אוקיי, אז ככה, אם אני רוצה להגיע בהליכה לפה, מה אני צריך להטיל כנגד הבחור הזה? אקרובטיקס או אתלטיקס? אם אתה רוצה לעבור דרכה, אז זה אקרובטיקס. אקרובטיקס, ויש לי את זה באדוונטג' בגלל שאני הייסטד, נכון? מי אמר את זה? הייסט, לא? בוא נראה, זה היה רשום למעלה, הייסט. דקסטריטי סייב. סייבינג פרו... לא, זה סייבינג פרו. לא, סייבינג פרו. אבל, השאלה היא מה גודל גובה התקרה, כי אתה יכול ללכת על קירות. 20 פיט בערך? גם של הפתח? לא, הפתח הוא 10 פיט. כי הוא...
אף הוא ויתר. כן, נכון. בגודל מלא הידי מלא את הפתח. צל, אתה שומע ממידנייט לפני זה, כי זה אותו רחב ולפני. We need help. Can you hold one round? יש לי שני יונטאי ושני טרולים ונחש ענק. חבר, תתקרב אליי, אני אעזור. אוקיי, then. יש לי שאלה תיאורטית, בבקשה. נגיד ואני, נגיד, בא לפה, ואז עושה צעד אחד לפה, לתוך הקיר. אני יכול לצאת לפה? לא, אתה נכנס ויוצא לתוך המשבצת שלה. באותו מקום. לתוך המשבצת שלה, זו הבעיה. אתה לא אלמנט על אדמה. אבל יש לך את הדאגר אוף בליינסייט. יש לי את הדאגר אוף בליינסייט. אתה יכול לראות לתוך החשיכה. נכון. אתה יכול להשתגר משם. אני מודע לזה. טוב, אני אבוא לפה ואני אנסה לעבור את הבחור לכאן. בחורה. אני אומר זה כבר חמש פעמים. בחורה. גמדה. עצור, יש לה זקן? כן. גמדה ענקית. זה אין לה זכות דיבור. יש לה זקן, היא גמדה. אל תפק בגמדיות שלה בגלל שיש לה זקן. זה משהו... אקרובטיקס אמרנו? אקרובטיקס אמרנו? אקרובטיקס. You're trying to tumble. And you tumble. I tumble. I tumble over here. אני רוצה לשאול שאלה. זה... הנחשים האלה. המקום הזה מכיל נגה. כן, זה צריך נקודה אחת למטה. המקום הזה מכיל אבן לוהדת. זה גם נגע. איך אתה עושה את זה? אני לא יודע, אני צריך לעבור. אני רואה שעוד טמבל. כן, אתה צריך לעבור דרך הנגע השנייה. מבחינתי, רגע כשאני פה, בסדר, בוא נעצור שנייה. Okay. זה שאלה. אני שואל שאלות. ולצורך העניין אני מוכן גם ללכת על התקרה. מי מהן מחזיקה בבקשה את המטה? זה מה? האם שיר יכולה לראות את זה? כנראה שכן. אז אם היא יכולה, ואם צא לשאל, אז תגיד פשוט זו. צא לשאל. אז, מצוין. האם היא עונה צפונית או מזרחית? צפוני או מזרחי? זאת. אוקיי. צפונה. אני אתן לעצמי איתך, אצל רץ דרך הקיר לתקרה פליינג טאקל על הנגה. אני רוצה בבקשה to strike the naga and for that I shall do this. אני אבקש שבשביל זה אתה תטפס עליה. שאני אטפס עליה? כן. למרות שאני יכול לעמוד על הקיר. אתה לא יכול לעמוד על הקיר. רק בתורך. יכול תוך כדי תנועה לתת לזה. אני יכול תוך כדי תנועה לתת מכות ולהמשיך ללכת, כן? גרסה 5 מאפשרת את זה בלי פיט בניגוד לשלוש וחצי. כן. לתקוף בין התנועה. אוקיי. כן. לכן אני רוצה לעשות התקפה. איפה הדאגר שלי? אני הולך לעשות את זה. אני באדוונטג' כי הם לא רואים אותי. סאבמיט. 29. לדבר הזה אני רוצה בבקשה להוסיף גם את ה... קטע, למה אני לא רואה את זה פה? מה? סניק אטק, סניק אטק. סניק אטק יש לך בתוך הגיבול. כן, אני לא רואה את זה כאילו. אני רואה... חמש, סבבה, מהמם, סבבה, קיבלתי. בסדר, לא, פעם ראשונה, אני כאילו מנסה להשתמש עכשיו ב-D&D Beyond, וזה פעם ראשונה שאני עושה את זה עם צל, אז סורי שזה לוקח לי טיפה יותר זמן. אני כן אבל אוסיף לזה את ה-Stunning Strike איפשהו רשום אצלי. לא, עזוב, אני עושה את זה דרך הולט ואני וזהו. אקשן תחת אדרס אמור להיות לך Stunning Strike. Stunning Strike, בבקשה. אוקיי. בול. אז אנחנו נעשה ראונד 2 עם unarmed. רגע, advantage, יופי, אז unarmed 29 וstunning strike. אוקיי,
אני רוצה להשתמש בהייסטד אקשן שלי כדי לחטוף לו את המטה. גלגל אתלטיקס. עוד שאם אתה רוצה לתת לי advantage על זה שהוא stand, אז 28. אני אתן לה חיסרון, אז זה 13. אז יכולים ככה אצל כזה שיק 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 על הקירות, חותך, מרביץ, לוקח את המטה, ולאן? ספוף! ספוף. You technically can't see that place from there. Oh, come on, man. אני אקפוץ לפה. אתה זזת לפה 60. אתה פשוט יכול להמשיך לרוץ את התקרה עד לפה ומכאן לקפוץ. אה, זה נכון. אני יכול לרוץ חזרה לפה, על התקרה, ואז מפה לקפוץ. נכון, וזה אומר שעשית 80 מובמנט בתור שלך. כן? יש לי עוד 20 מובמנט, אז 1, 2, 3, 4. ואני אומר למידנייט, אני בדרך. אוקיי. הוא ינצל את ההזדמנות להרביץ לנגה שפה. האם יש לו משהו מגניב יותר לעשות מזה? זה לחלוטין היה סרג'רי אקשן, כן? כן. לא, כל דבר שהוא יעשה עלול לפגוע גם בעיר שהיא תקשה להישאר פה. אז הוא פשוט ירביץ ל... שיר היא פרונטליין סטנק. כן, אז הוא נותן... הוא נותן ביס בנגה. זה לא חודר. ואז מרביץ לה עם הגריצורד. שכן חודר. כן. שיר אומרת לו, אתה לא הכי טוב, רב. הוא כזה נותן ככה, נותן ביס, וכפות ככה כנראה נותן ביס בקדימה בדיוק כפה שאנחנו הכי משרנות ולא רוצה לחדור, ואז סקרו דאט, קלנק, קלנק, ומוריד הנגה לרצפה. זהו. מוריד הנגה לרצפה, as in killed her? כן. יופ. אוקיי, אני, שאני ראיתי את הדבר שעוד רגע רצו לעשות לי פרלייז, ואני בחיים לא אתן שעשו לי את זה, כי אני יודע מה זה להיות פרלייז. אני מפעיל... קיירו, אנחנו נעבוד על זה, אל תדאג. רגע, זה אונו ריטרן קארד? לא, לא, זה יותר... יותר זה. ו... לא אונו ריטרן קארד. לא, זה כרגע זה, ואני כרגע מתרחק. לכאן... כאן, אני אתרחק כרגע לכאן. קאוורד. אני לא פרונטליינר. תעמוד מאחורי האנגילו על החרם מידנייט ותתקוף! היית פשוט לעשות אונו ריטרן קארד. יכולתי, אבל אתה יודע, ואם היה לו... טוב, אני לא מניח שהיה לו דיספל, אבל... לא יודע, קודם כל נטפל בבעיה אחת נתיים. אוקיי, okay, טרולים. טרול. טרול רודף אחריך. צריך לקום? נכון. אז... טרול... ירדוף אחריך. והוא יתחדש לו קצת. ואז... זאתי שפה... תנוע לכאן... ותכוון ככה שתי ידיים שלה לכיוון הדינוזאר וכזה משום מקום blobs of nasty stuff על על הדינוזאר. Who's this one? Poison, poison, dick, phone. Concept. Yeah, I didn't think so much. היא בחוץ, תור שיר. שיר, אוקיי. שיר, אתה עושה שוב עם עתקים, ותנסה לדקור פעם יותר עמוק, ותנסה לשפוך לשם 6 סורסרי קוין.
זה לא עובד. בסדר, היא עדיין תתקוף איתה. היא אמרתי שהיא תתקוף איתה. היא אומרת, נו קדימה, תפעלי! תפעלי! נו... גם, זה נכנס, אבל את יודעת שהוא יכול יותר. אני אנסה איתך פעם הבאה, והיא תעשה קוויקן אלדריץ' בלאסט. Just work! אוקיי, זה אכן עובד. וזאתי שפה, נראה לי שזה טווח מספק. תמשיך לראות. רגע, צריכה להתקרב ל-60 פיט, אז נשים אותו פה. תראה על הדינוזאור. הטרון נותן לי סוג של קאבר או לא? לא. You're a huge thing. You're bigger than it is. אבל 8 לא נראה לי פוגע בי. לא. אוקיי, אני ארוץ לפה. טרול. זה אכן טרול. חזק מדי, לא שווה עדיין לזרוק עליו את הפיירבולס. חכה לטרול השני. כן. והשלישי, שאמור להיות. תעשו מהם קודם כל בשר טחון, ואז תתגלו אותו. כן. טוב, אני אעשה את הדבר ההגיוני הבא. אני אטיל עליו את זה. זה מסוכן. כן. How intelligent is a troll? Not very much. No. No. מה הייתה לתא עליו? מיינסליזר? מיינסליזר. זה קלטריפ שעושה פסייק דמג' ומביא חיסרון, מביא מינוס להצלה הבא. הנגה הזאתי תנוע לפה ותטיל לייטנינג בולט. טוב, דק סייב אם אני זוכר נכון. כן, גם קיירו. מה, דק סייב? דק סייב. בוא'נה, יש להם מזל עם הכיוון של הלחש. שיש. טוב, מבזור ולמנץ. אז 16 וקיירו 33. אני... טוב, בסדר. 33, וואו. קונסייב לריכוז. יש! הצלחתי על הנקודה. גלגלתי 2 בקובייה. אוקיי. זה היה תורה. היא... ואז היא תחזור חזרה לפה. היא זאת קופצת על הקצה של המצוק ועושה את זה לכיוון השני. אין זה DCS 0. Go F yourself. אני הצלחתי. שיר בינתיים של חברים, לא הייתה נגה שלישית? לא, היה טרול שלישי, לא נגה שלישית. אני די בטוח שאמרו לנו שלוש... אני די בטוחה שאמרה לנו הרוח שלוש נגות. איראן, מה ה-DC? רגע, spell casting ability is... לא כתוב פה מה זה? אינטליג'נס. כן, אינטליג'נס. DC 12. DC 12, אז זה 7, לא, כן, זה 7. אוקיי. כי הרזיסטנס עדיין פעיל לפה לטוב. לגלגל יותר ב-2. 2 ומעלה. קדימה.
כן, אז הוא שוב סופג את כל הנזק והגמדה מתפחמת וקטנה וזהו. רוצחים! רוצחות! עכשיו אנחנו צריכים להרוג את זה. קיירו, דק סייב? זרקתי. איפה? עוד אחד. עוד אחד? אני לא רואה. לא, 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 רגע, הם אמרו עכשיו עוד אחד. דק. אתה מצליח, זה 14 lightning damage. אוקיי. היא אומרת להם, רוצחות, עכשיו אנחנו חייבים להרוג אתכם, כי אני לא עומדתם בהסכם. ו... תור טרול. שעל הדרך פה נותן כפה לטלף המופף. אבל רגע, הטלף היה כתוב ב-30. אה. הוא כזה, מנסה אבל לא מגיע. אוקיי, אז הוא לא מגיע, אבל הוא ינוע עד לפה. זהו, הוא התחדש קצת. אוקיי, מידני תוקפת את הנגה כי בתוך הריין שלה, את הנגה, את היונטאי. מספר 2, חוטפת 22 נזק, DC 14 בבקשה. אנחנו פשוט נשים הייסט גם על הדינוזאור. נשים הייסט על הדינוזאור. כולם חוטפים זנב. תקשיב, זה אנקילוסאור, הוא פשוט מתהפך על הגב ומתחיל להסתובב כמו דיסק, ואז דוטפים אותו. ואין יותר יונטאי, אני משער, נכון? גם, לא, היא עלולה, לא, היא לא תסור לזה. נקסט! אדמת מידנייט, תפסיקי להרוג את היונטאי, זה לא אשמתם, אתה אמורה לגונן עליהם. תפסיקי להרוג את העבדים! מה? איזה עבדים? יונטאי עם עבדים! רק בזירה! היא תקפה אותי! היא התחילה! דודס, יכולתי לטפל בה. צל. כן, אבל הנקודה היא שאני אין לי אש דמג' אז כאילו... יונטאי, ואת צריך להוריד את הטרולים נמוך מספיק לפני יונטאי. כן, חייבים להוריד את הטרולים מספיק נמוך. בסדר, אני... דפקו להם משהו אחר כך, אני אדפוק להם משהו אחר. טוב, צל. צל הולך לעשות את הדבר הבא. צל is going to run into the action. הוא הולך לטפס פה על הקיר לעבור מעל. מהאוויר הוא הולך לעשות שני דברים ברצף. הוא הולך להטיל פה דארקנס. אוקיי? הולך להגיד למידנייט. דארקנס לא דורש מטרה כלשהי? הוא יכול לשאת דארקנס על חפץ מסוים. על אבן, על חפץ. אוקיי, אז אני שם את זה על ביד וזורק את הביד לרצפה. על החגורה של הטרול, כאילו. כן, לא לא לא, לא על החגורה של הטרול, אני רוצה את החושך סוגר אזור מסוים. אני אצעק תוך כדי זה למידנייט, מידנייט הולד דה ליין. הדארקנס שאני שם, אני רוצה את הטרול בפנים ואת מידנייט בחוץ. רדיוס 15 כך שלטרול יהיה דיסאדוונטג' on attacks ואני הולך כן לתת לו אגרוף ואז לקפוץ לפה. אז הנה האגרוף שלי על הטרול. אתה יודע שמישהו בידנייט זה לא עושה כלום הדארקנס. אה? דארקנס לא עוזר בכלל למידנייט. למה לא? המטרה של מידנייט זה למנוע מהם לבוא, לא באמת לעשות להם נזק. זה שהיא מרביצה והורגת דמויות זה אקסטרה. לא, אני רק אומר. רגע, רגע, שנייה, שנייה. הבהרה קטנה. הבהרה קטנה. טרול שהולך לתקוף את מידנייט, הולך לתקוף בדיסאדוונטג'? לא, הוא הולך לתקוף רגיל כי שניהם לא רואים. אם היה למידנייט אלארט אז היה דיסאדוונטג', אם היה למידנייט... דביל סייד זה היה בדיסאדוונטג' אבל אין לו. זה כן נמנע ממידנייט לעשות לייטנינג... אבל רגע רגע, אני רק שואל את זה. אני רק שואל את זה רגע, בגלל שתיאורטיקלי מידנייט לא בתוך הצל, היא אמורה לראות ידיים שיוצאות עליה. זה אנסי נטאקר נקרא.
תורי את הצל, נתתי שלושה אגרופים. אם הם יהיו סתם נגיד בטעות, אז... כן, אבל key points זה דבר יקר. אני עובד על זה. כמו שאתה מבין, אני מנסה לחשוב איך לנצל אותם נכון. נראה לי שהסכנה זה זה. בסדר, אני אעשה פרלייז בתור הבא. טוב. אקוויפמנט, אקשן. דגר. Attack. There is nothing you could do about it. Nothing. Normal submit. This bad magic. 29. And lots of things. אז זה הפלאס 1 שלי. עשיתי כבר 4 סניק אטק, תיתן להם מהסניק אטק הזה. ואני צריך לעשות עוד 2 התקפות. אחד, שתיים. אז 15 והשני גם פוגע 13. I'm bringing him down. הוא יזוז לכאן ויעשה אותו דבר לנהגה השנייה. הוא ינשח אותה ולא יצליח לחדור ואז ירביץ להם אחריו. אתה ממש לא טוב עם הנשיכות שלך, היא אומרת לו. נסיעת. הוא עושה אין נזק עם אנשים. הוא מפספס, זה למה שהיא אומרת לו. כמעט. אני יכולה לבדוק משהו קדש עם הסכין, יש! קיירו. אוקיי, אני הנחש הענקי הזה מולי. אני יכול להטיל עליו אולד מונסטר, אבל יכול להיות שיש לו דיספל, אולי עדיף להטיל דארקנס התור הזה. טוב, יודע מה, יאללה, אני אקח את הסיכון. נטיל עליו אולד מונסטר. כן. מה? רק אומר שבקריטיקל היט אני צריך לשנות את זה, המינימום שאני יכול לעשות זה 15, אז אני מסדר את זה שנייה, אז אם צריך להוסיף תוסיף טיפה נזק. גם ככה יצא 15. סבבה. אתה מטיל לה הולד מונסטר ואתה רואה כזה שהיא ככה, היא תוך כדי טיפוס על הצור כי היא שנייה קופץ, ואז מתנערת עם זה וממשיכה. אני מבין מה קרה כאן? הדבר הזה פשוט לא עובד עליו. מדהים. טהרן! מה? יש לך, יש טייק שתבר שאתה בקרב הזה ויפול עם זהה. כן, אבל טוב נו. אבל אני יכול. רון מספר! נשאר לך, שוב. רגע, אני משתמש במובמנט שלי בשביל... נגיע לכאן ונעוף יותר גבוה. מה אמרנו הגובה של התקרה כאן? 40. 40, יאללה, נעלה עוד 10 פיט. מידנייט גלגלי אתלטיקס. לא, אקרובטיקס, סליחה. מה? אקרובטיקס. עם הייצור הזה, אוקיי. אני כאילו זהו אקרובטיקס, משעשע. אוף. רגע, זה לא לבחירתו אין גלגל? לא. לא? יכול להיות מעניין. יש לי סטרינגס אוטומטי, אין לי... 24, עוזר? לא, אקרובטיקס. אז זה שמבוסס דקסטריטי. אין לי... דקסטריטי. כן. אקרובטיקס. זה שיש לך פרופישנסי בו. אין לי פרופישנסי, יש לי. יופי. כלומר זה אוטומטית פלוס 4 ואז כמה שיש לייצור. כן, בסדר. אז 7. הטרול פשוט מטפס על
מידנייט. וככה בא ונתלה לו נתלה קצת על הצוואר או משהו כזה. אין לי סנטינל לעשות עליו משהו? מה זאת אומרת? אני צריך שהוא יתקוף מישהו אחר. אורי ינסה להקוף. שיר. קול, תנקס. אוקיי, שיר אומרת, יש, אני יכול לבדוק משהו נוסף. והיא הפעם, תיקח את הסכין, תנסה לתקור דרך היד שלה, להשקיע חלק מהכוח חיים שלה עצמי, ולתקור את הנהגה מהצד השני. היא ראתה שהלהב לא עושה לכלום. מה? שוב? לא הבנתי. תנסה להשקיע כוח חיים הפעם משלה בנט, והתקפה היא תעביר את הסכין דרך היד שלה לתוך הנהגה. אוקיי. היא תנסה, אולי תלמד. שירי או ספאטיק? She's a moron. Let her try. האמת היא תשים גם אקספלט קרס לפני. אתה יודע מה? היא תשים גם אקספלט קרס לפני, אם זה בסדר. אוקיי, אז תעשה בונוס אקשן הקסבלד קרס ואז תוקף מזקים. כן, דרך היד שלך, כדי להשקיע נקודות חיים כזה, וזה עוד אקסטרה 4 נזק, אז זה 10. אז שיר תוקעת עסקים בנגה, כנראה קצת חותכת למעלה, כל הבייל והאיכסה נשפח החוצה, הנגה נופלת לרצפה, מתה, ואז ההילה הקסומה של ההקסבלייד קרס סביב הנגה מתלקחת, פשוט ככה משפריצה אש לכל כיוון, ואתה רואים ככה, אתה רואה את הסלאד כזה, אבל זה פשוט ככה עובר מעלה, עובר לידו, מחטיא אותו ומתנפץ על הקירות. זה גם לא עבד לנסות להשקיע כוח חיים. אתה בטוח שאתה לא יודע איך פועל הסכין הזה? פונה לסלאד ו... ושארית התואר שלה. פעם ראשונה שאני רואה אותו עושה את זה. היא תצא לפה ותשאל את הנהגה. How is the darkness today? נגרום לה לרחף ב-10. כן, סיום טוב. אוקיי. עוד חץ על ה... באמת, חץ על הקיירו המרחף. היא רואה את החץ? זאת שפה. מה הקיירו המרחף עשה למישהו? פשוט מרחף לו להנאתו, לא... מיינינג איז און ביזנס. הוא עד עכשיו לא עשה שום דבר יעיל בקרב, למה הם יורים עליו? תודה יואל. לא כתוב לך... לא כתוב לך... לך? ולאברוס לא כתוב ה-AC. ה-AC שלי הוא 17. אז תכתוב אותו בדיספליינים. אוקיי. אז זה פוגע? יש לי נזק. רגע, כמה ה-AC? 17. אז זה פוגעת. אז 4 פירסינג. בלי הפויזן? עם הפויזן. אז 9, לא? יש בסך הכל, כן. אוקיי. הוא רואה מצב שלי לא טוב. אתה יודע איך הוא לקחת את הפיט של הטיפלינגים שמביא להם מלא רזיסטנס? אינטרנל קונסטיטושן. אוקיי, טוב, בסדר. יש לי רעיון מה אני אעשה. תגיד ערן, העצם הזו נראית כמו נגה? לא, אברוס. איזה עצם? אמרתי, זה נחש גדול, שהוא כולו עשוי מעצמות, יש לו מבנה מאוד דומה לנגה. אפילו השפיצים מהראש כאלה. השאלה אם זה מספיק בשביל שיר כדי להבין, זו הנגה השלישית? אולי. זאת אומרת, היא נראית מאוד מתה בשביל נגה. זה לא משנה, היא חיה או מתה. יש פה מספיק שלדים מהלכים.
מי רוצה קוליצ'י? גם מה גובה ליצ'י? אני כמו תפוסיני. או ליצ'י. גובה תקרה 30, נכון איראן? מה? מה גובה תקרה? מאיפה? זה 20 פיט מעליך. המצוק בגובה של 20 פיט. אוקיי. אני לא יכול לעשות כדור אש על הטרול בלי לפוצץ את ה... פוצץ! אני דרואיד עם וואל שט, פוצץ! כאילו, פשוט תזיז את העיגול. והטרול עליו, אין סיכוי שלא תפגע בשביל. אתה יכול לחכות לתור שלי? איפה הפיירבול הזה? או, אני שנייה... אוקיי, כולם בפנים. Save for Dex and save for Dex. אחד מהם צריך להוריד D4. זה שנפקע במיינד סליבר. זה לא מחזיק על תור אחד. זה סוף התור הבא שלי. כן, שזה עד סוף תורו. אוקיי. אני מניח שזה היה הראשון? כן, זה 17 במקום 18. אז זה... כולם לא הצלחנו! 12 פייר. כן, כולם הצליחו. טוב, זה היה קסם אש. זה היה, אבל אש זה אש! The lamest fireball ever cast. באתי לומר, עד התור הבא שלי פשוט צריך לעשות מספיק נזק. אה, רגע, הם עוד רגע מצחקים. מה הדבר הכי מגניב שהיא יכולה לעשות? צ'ארם פרסון! בואי נראה לצאת מהחשפה ולהפתיע לחש. זה בעיה עם צ'ארם פרסון, כי צריך לראות בשביל זה את המטרה. הוא יכול לנסות לעשות עליי. הוא יכול לעשות את זה עליי. טוב, על קיירו אפילו, אם רק אני... צ'ארם פרסון על מידנייט, תשנה את כל הקרב פה. נכון. אני הכי קרוב אליו, ואני ויזיבל. אני הכי קרוב אליו ואני ויזיבל. אני ה-ideal target. היא ממשיכה. על צד המצוק לפה ומתמקמת כאן, כי אז פה יש לה צל ואברוס. Lightning counter spell. זה מבוטל, תחשוב שה lightning bolt מבוטל. טרול מגיע ומנשך 24 פוגע, 26 פוגע ו-15 כנראה פוגע. לא, 15 בדיוק. אז כן, 27 פירסינג, פלאשינג, אין סטאפ. סך הכל 27? כן. והפיירבול נתן חצי, נכון? כן. 12. 12. 30, 40, משהו כזה? 12, ואז 37. לא 37, 27. 27. בסדר. זה 39, סך הכל. כן, אבל זה 4 תקיפות, אז שנייה. For midnight, you are being ridden by a troll. תשע נזק. לא, המינימום הוא 10. לא, המינימום זה 10, יואל. That's stupid. אין מה לעשות. אם היית לוקח Resilient Constitution, היה לך זקקה הרבה יותר טובה. טוב, אין יותר Lightning Storm, אבל מידנייט יכול לעשות דברים. אוקיי. היה לך פטרון אפל, היית יכול להשתמש בדארקוונסון לה. אם אני זז, הוא זז איתי? כן, הוא עליך. אוקיי, אז אני תוקף אותו דבר ראשון.
ננסה לנשוח את הטרול ש... מעל? כן. יש שלוש? רגע, לא, נהיה. שנייה, נהיה לי בלגן. כן, אוקיי. יש עליי חוטף 17 נזק, ואף ממני קיבלימד? לגמרי, כן. אני מפיל אותו, מנסה לזרות אותו על השני, יש סיכוי? אוקיי. לא, זה יותר תימורים מזה, אבל רגע, הטרול... הטרול חטף פייר דמג' בסיבוב הזה, לפני התואר שלו. רגע, אבל הוא נפל לו שעכשיו הטלת אותו מחדש. זה היה לפני התואר. הפולימור לא נפל. לא, זה היה קול לייטנינג, אני דרואיד, אין לי פולימור. יש לך פולימור, לא הכנת. אוקיי. כזה בונק עם הזנר ופשוט נופל למים. אני זז קצת אחורה, נותן לו attack of opportunity. קלוב opportunity. נופ. ודורך על כולם ועובר לפה. אני זז. למה אתה בורח? אתה הטנק. כן, הוא... אתה לא יכול להתקדם מעבר לזה כי יש פה נגה. כי אני הולך לנגה, אני לא בורח. את הטרול אתם תטפלו, אני הולך להנגע. כן, האנקלוזרס הגדול ככה צ'ג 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 רץ קדימה ואברוס מצא לפיוט עם אחים לקיר. צל. צל ילך לפה. ידפוק שני אגרופים בטרול. הבט! בטרלי. אאוץ'. אברוס, פשוט בזבזתי לו את הטאק אוף אופורטוניטי. הכל טוב. כן, זה השני. נייס. ואחרי שני הדברים האלה צל צל יעשה דודג' אקשן. אוקיי, בתור בונוס אקשן הסלאד בועט בנגות? יש לך עדיין בונוס אקשן, אתה מודע לזה? הייתי צריך להשתגר פנימה, אבל כן. אבל זה לא היה משנה כי קיבלתי את ה... את ה... זה. הוא הולך לפה, ו... הם צפופים מדי, הוא לא יכול לעשות דברים בלי לפגוע בכם. יש לו חרב ופה. צ'י, למה לא... למה אתה נשאר שם? יש לו גם טלפורט, לא? איזה טלפורט? וואו, שלא, לא יודע. הוא יכול להגיע לנחש הזה ולהוריד אותו. כן, אבל הוא לא עשה זה ככה סתם. טוב, הוא יישאר שם. הוא יתחדש קצת, כי למה לא? קיירו. אוקיי, קודם כל אני נכנס לאזור של החושך. נמאס לי שיורים עליי. ואני גם לא אשרוד את זה עוד מעט. אני אומרת לך, נתקדם עוד כי אני זזה עוד רגע. אוקיי, אז מתקדם לכאן. ומה שאני עושה, תדדדדדם, אני רואה שיש את הנחש הזה, אז אני אראה לו שני אלדריץ' בלסט באדוונטג'. כי הוא לא רואה אותי, נכון? לא, הוא לא רואה. מעולה, אז אדוונטג'. כן, זה יפגע. מעולה. שיר. אירן, אני אשאל אותך ככה. אם מישהו, הם לא רואים אותו, ויש לידו סנטינל ש... והוא תוקף מישהו אחר, כשיש לידו מישהו עם סנטינל, האם הסנטינל עדיין מקבל אופורטוניטי עתק או לא? כי אני לא מצליח למצוא את החוק הזה. בוא נראה מה כתוב על סנטינל. שאלה אם זה מבטל את החלק שאתה צריך לראות את האויב.
בלה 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 בלה. When a creature within 5 feet of you makes an attack, כן, בוא נעשה... למה אני לא יכול לזרוק את זה לצ'אט? Makes an attack against a target other than you. You can use your reaction to make a melee attack against the target creature. אני חושב שאם אתה רואה או את המטרה או את התוקף, אז זה יעבוד. אבל זה עדיין עם חיסרון. סבבה. האמת לשיר אין באמת סיבה עם המיקום העכשווי שלה לזוז. את שיר עם וורקסטר במקרה? לא. שיר יכולה לזוז לכאן ואז גם קיירו יהיה. שיר יכולה להצמד וממש למנוע ממנה לברוח. אז כן, שיר תצמד אליה מכאן, היא תרד לגובה האדמה. אני לא בחושך. בסדר, הנגה לא תגיע אליך. יש קשתים! לא נעשה מספיק! לא אמרת לזוז מספיק. טכניקלי אני לא בטוח, כי המחזיק של הוונד מת, אז אני לא בטוח שהם עדיין בצ'אום. בכל מקרה, כן, סורי. אתה יודע מה? שיר תנסה לתקוף כמה שיותר מהר עם הפגיון שלה, לראות אם הוא צריך לתקוף את זה. היא תנסה עדיין ללמוד אותו. Did you take a life with it? Yes. Did you feel anything? No, I only saw a fiery explosion. כן, נראה שעכשיו הוא חזר לתפקד כרגיל. הוא גם לפני תפקד כרגיל הסכין, לא? Except for the fire explosion. אז היא תנסה לתקור אותו ותגיד אין. אברוס, מה יכול לגרום לסכין לעשות פיצוץ של אש כשתופתים אותו? בינתיים היוונטי השנייה מתקדמת והיא הוראה על קיירו. ממש נגיד קיירו. לא עשיתי את הוויקן שלי, אבל בינתיים שתגלגל את זה. טוב, 6 ועוד 9, 15, קיירו נפל, כי הפקירו אותו. היית בגובה של 30 פיט, נכון? הפקירו אותו. כן, והייתי בגובה של 30 פיט. אוקיי, אין לה לאן לזוז, אבל היא כן תחטוף את ה-20 נזק. איך היא לא בדיסאדוונטג' מהמרחק הזה? כי שיר יש לה קרוסבו אקספרט. לא, שנייה. 60 בול. 60 פיט. בול. 60 בול. אבל הוא 30 מטר גובה, הוא לא קרוב. לא, אני בעת גם 30 למעלה. אז במקום שזה יהיה 60 פיט ככה... אתה צריך לעשות משפט פיתגורס. זה יהיה בערך ככה, זה עדיין טווח של 80 פיט של השרדו. טוב, בסדר. טרייד. קיירו נופל, הוא באפס, ו-one failed death save. גרייט, הוא ככה... שפוך על הצד של הצוק. אף אחד לא רואה את זה כי כולם בחושך. שיר אומרת לכם. צל רואה את זה, ואולי ככה, אולי קוקס ככה אומר, I think you lost someone. I think you dropped something. We will see, I will fix it. דרואיד! מנינג! טוב, זה מה שקורה כשמפקירים מ... את הספל קאסטר שלכם. מי מפקיר אותך? אתה מטייל all over the place. מה, שיר אמרה לי, אני נכנסתי לחושך של שיר, שיר בורח. לאן אתה שם פיירבול בדיוק? על היונטאי ועל הזה, להצל. לא, על צל! אתה מפקיר. אתה יכול גם על צל. אתה יכול גם על צל. אתה מבקש כל פעם מחדש. לצל קל. זה אפילו היה פעם ביתרון לצל בגלל ההייס. כן, אני, אבל צריך לתאר את זה כמו שצריך. יש פיצוץ ענק, הכל מתמלא באש, ומתוך האש צועד באיטיות כאילו זה הסרט ארמגדון. I don't want to close my eyes. קופירייטס. I don't want to fall asleep because I'm missing. קופירייטס. זה לא קופירייט, אף אחד לא יכול לזהות בין זה לשיר המקורי. בירדס. תתפלא על ה... אלגוריתם, כן.
ביוטיוב הם קולטים את זה. הם קולטים שנייה בשיר, מביאים חב. ארבע שניות. מה היא עוד יכולה לעשות שמגניב? פיין. אבסולוטלי פיין. יש לך פיירבול, לייטנינג בול. אסיד סטלאש. מילי אטאקס. היא... מי תוקפת? טאץ' ספלס. שאום, יומנויד. שאום, יומנויד. היא מיס... היא... רגע. אני צריך לבדוק את התנאים של זה. זה קצת בעייתי להטיל לחשים שזה בחושך, אתה יודע? יש כמה דברים מגבילים בנושא הזה. זה הסיבה לחושך. ראייה. איך אתה מחשיב פרונטליין טנק? אוקיי, אז היא לא יכולה לעשות גם את זה. ערן, לא כואב לי עליך. ערן, זה למה אמרתי לך, תרגיש חופשי להיות מתאים. אני מוכן, אם אתה רוצה שהיא תיגע עם הזנב במידנייט, ואז תטיל עליו צ'אמפ יומנויד. אין לי בעיה עם זה. צ'אמפ פרסן על הדינוזאור. הולד פרסן על הדינוזאור, כן. הולד פרסן על הדינוזאור, גאצ'יה. כן, אוטופי. אוטופל אוטומטי, הוא לא... צ'אמפל! היא כבר ניצלה את הכל ה-third level spell slots. מי רואה אימג'? היא תסתובב לכיוון שיר ותנשח אותה. יופי! Thank you! לפני הבית. שיר מסתכלת עלינו, שרקת את האגמן טייץ וכזה. זה לא מראה שיניים, ואת כולך עצם. שנדינל! אבל אתה לא רואה לא אותה ולא את שיר. וואי, הבנתי, אתה אמרת שצריך לראות אחד מהם. לראות לפחות אחד מהם. אוקיי, עכשיו... לראות התקפה קורית, אני מניח. אני לא בטוח איך זה עובד תמטית, אבל... אני שומע אותה תוקפת. אבל נראה לי הגיוני. זה ייצור גדול שאני תוקף באופן עיוור על אזור. אני מוכן להתגלגל בדיסאדוונטג', אבל אני שומע אותם. זה ייצור גדול ואני ייצור גדול. זה לא נראה לי מספיק בשביל לאכן איזה מספיק טוב. אם היית אומר שזה איזשהו ספיי או הוג מנסה לתקוף ככה, הייתי אומר סבבה. יכול לתקוף מספיק בשקט. טרול מרביס לצל. דיסאדוונטג' איט. לא, כן, לא. ולגבי הקן, אני על 22. Damn, you are lucky. טוב, 11 סלאשינג. 22? 22 מה? סי. איך? הייסט. אוהב, רייט. פאקינג הייסט. ברוטמנט כתוב 18. כי אין לו את הבונוס של הייסט. רגע, לא ביקרת על הברייסרס? לא, אני החזרתי אותם בלילה. טוב, כאילו זרקתי שנייה מהרול 20, אז תנו לי רגע. אוקיי. Because I have a dramatic turn. המלצה ובקשה מכל מי שמשחק PC ברול 20, תשתמשו בכחול בשביל משהו שהוא אינו AC, בשביל ה-primary resource או secondary resource או משהו. בכחול? כן, כי ה-AC יכתוב לכם למטה, לשם אני מסתכל. דברים אחרים בלבלים. אני משנה שאני חיה ל-AC. לחיה זה לגיטימי. אני שיניתי ושכחתי לרשום, אני מתנצל. אני כאילו שיניתי את זה ושכחתי לסמן את זה, לעשות סייב. זה היה טרול או מידנייט? מידנייט זז 1, 2, 3, כמעט דורסת את הגופה של קיירו. עכשיו זה, וחוזרת להיות מידנייט. די עומדת עליו. כן, שנייה היא תהיה הרבה יותר קטנה ממנו. חכה רגע, נשים לך את הדמות חזרה. אז אני אשתמש בזה בשביל הנקודות של הקסם שלי, נפלא. משום מה, האייקון נשמע כטייני. היי, מה? אוף. אני הייתי הולך להרפות אותו. אני שומר את הדמות שלך בצד כדי שישאר לי המקום באינישטיב. אוקיי. ואני מטיל
אני אטיל. אני מת. I hate healing you people. היית פשוט מביא לי לדחוף לו שיקוי לפה, או להביא לו גוד ברי. כן, לגמרי, אם היית לא מבטא... אתה שמה? שיהיה סוג של אפקטיבי בקר. אחד ה-HP זה מספיק. בתור שלי הוא היה כמה לרגליים. You have... you're cured! זה אקשן. אתה לא ב-30 פיט גם שאתה. כן, כן, אני אתקן את זה. You're not anywhere right now. מידנט שם את שתי ידיים על החצה ואומר, קליר! מסתגלת עליך, תופסת לך את הקן, אל תמות בכל קרב! אולי לא הייתי מת אם לא הייתם מפקרים אותי. אני לא אקרא את עצמך, היא מתחילה להרביץ לך עם הזנב של עצמך כזה. אני לא! עוד משהו? זהו. טל. טל יסתכל על הטרול, יחייך אליו, יגיד לו, is that all you've got? וינשך אותו חזרה. לא, זה מגיל. זה די מגיל. It's kind of terrible. גלגל פשוט strength. טרינקס? כן, פשוט טרינקס. צל נכנס לתוך קרפדה. צל רץ דרך קרפדה. לא טרינקס סייב, רק טרינקס. אופס, מיי בד. בסדר, זה אותו דבר אצלך. אוקיי, עכשיו... מה הטרינקס בונוס? 7? כן. תקופה 4 פלוס 7? למה לא להתייחס לזה בתור okay. אנארם סטרייק? כן, אני לא יודע למה לא מתייחסים לזה כאנארם סטרייק. כי זה לא... זה לא... זה לא אנארם, that you weren't trained to bite things as a monk. מי אמר את זה הזו? תשמע, אני לא יודע מאיפה הבאת את ההכרזה הזאת. הנזיר מבוסס על תמות של... של שאולינג מונקס. שאולינג מונקס were not trained to bite things. I'm flaring it up! אז... אני מדבר לעצמי שאתה פשוט ככה, אתה בא אליו, הוא בערך פי שתיים בגובה ממך, תופס אותה, את השוק, קורע אותה החוצה, הטרול כזה נופל על הבריקיים, אתה מחזיק את השוק שלו, וצורח אותה כזה עם הראש, טרח לתוך הקיר. כמה נזק עשיתי? עשית 8, אבל אני אעגל את זה לטרול מת. סגור. אני אסתכל וחייך אל היונטאי שעומדת פה. רוגע, ואני אתן לה סתירה מאוד מאוד מצלצלת. ואני אתן לה סתירה שהיא נון ליטל. אוקיי. 12. אוקיי. אתה נותן לה סתירה, היא כזה... אני אשים עליה סטאנינג אחד. ויז... אוקיי. כן. I think it's stunned. She's stunned. ואני אתן לה עוד אגרוף. רק נאמר את זה ככה, אתה נותן לה סתירה והיא כזה מסתה את הראש הצידה ואז חוזרת, זורקת את הקשת שלה לרצפה, שולפת שני סימיטרים ואז זה כזה... פרשר פוינט והיא כזה... כן, יש לך עוד בונוס אקשן מתקפה להוציא אותה מהחוק. רגע, לא נכון. נכון, יש לי, נכון, אתה צודק, לא, אני באמת אעשה את זה, אתה צודק, אני קיבלתי. אני אתן לה עוד מכה אחת של זה. אני משתמש בקי פוינט כזה שזה יהיה שתי מכות. אני מבקש להכריז פלרי הבוז לפני השימוש
אז בסדר, יש לי hasted action, עד עכשיו עשיתי רק את ה-hasted action. לא עשיתי את זה. אז הנה, השתמשתי ב-key point נוסף בשביל flurry of blows, ואני אעשה שתי מכות ב-non-lethal. מכה ראשונה, 31-13, מכה שנייה... non-lethal, סבבה. She is no longer stunned. But she is unconscious. Yes. היצור הגדול פשוט הולך, עובר את שיר, מתחדש לו קצת וככה, ככה, כמו מתאבק מיישר את השירים שלו, שולף את החרב ומרביץ לנגה. תשאיר אותו עוד פעם כמעט מתה, אני רוצה לבדוק את הסכין. למען האמת הנשיכה מספיקה, הוא פשוט נותן בה פשוט נותן בביס קראשינג הר הד והיא נופלת לרצפה. מה אמרת על נשיכות? הפעם זה היה טוב. צל דואג להחביא את המטה שהוא גנב למיטב זכרוני. אוקיי, מוסד כרגע הקיא הרבה מאוד, אז אנחנו הולכים לסיים בקרוב. נראה לי פשוט... עכשיו עכשיו לעשות קצת רולפליי. כן, נראה לי נסיים קצת עכשיו, ורק נסיים בזה ש... אוי, זה נראה נורא. זה גם מסריח, בטוח. ביי. אוקיי, אז רק נסיים, אני אסיים פה לפחות, בזה שהוא... תשמע, אם אתה מנקה את זה והכל סבבה, אתה מוזמן להצטרף אלינו חזרה אחרי זה, אנחנו נשב ונדבר פה, אולי נעשה קצת רולפליי. כן, אני חושב שנעשה קצת רולפליי. הוא ממשיך. הוא פשוט שם את החרב הגדולה שלו על הכתף וכזה, אוקיי, נראה שהעניינים פה סגורים. מה שעשינו פה היה מאוד נחמד, אבל הנגות עוד יחזרו. כדאי לכם להיפטר מהם בצורה יותר תמידית. מה זאת אומרת יחזרו? את לא מכירה הנגות יותר מדי, אני מבין. לא, תסביר לנו. תוך כמה ימים יקומו חזרה לחיים. ואיך מבטלים את זה? אי אפשר, באמת. פשוט... מה הם לוקחים את הגוף שלהם החוצה? מה זאת אומרת? ניקח את כל הגופות שלהם למקום אחר. זה בדיוק מה שרציתי לבקש, אם תוכלו לקחת אותם מפה ולהיפטר מהם בצורה יותר נחמדה. ואין שום דרך להשמיד לגמרי את הגוף שלהם כך שהם לא יקומו? לא, זה סוג של סלסטיאן, אבל... לא, הם יחזרו. אני חייב ללכת, סליחה. סטרים אובר, תודה למי שצפה, ביי ביי, מוצא תרגיש טוב, לילה טוב.